ערב זך, ערב מבורך, חג שמח. קראנו לשיעור המעבר בין הפה הסך לפערה. אם יש מישהו בבית שישמיע קול, ואם אין, אז שיחזור. רגע, פה מה עשינו, מה לא עשינו. בסדר. אופלה. הכל פה, כולם פה. יעלה הצופה המיליון. הצופה. עוד יגיע הרגע הזה, עוד יגיע. יגיע, יעלה הצופה המאה מיליון גם. בעזרת השם. אני יושב פה בזווית הזאת. טוב. נראה איך שזה רואים. יש מישהו בבית? כל הכבוד לכל אלה שפה, ואלה שגם פה, וגם אלה שיהיו פה. בוא נחכה שיעלו ויבואו ויגיעו. חג שמח, חג שמח. לא הספקתי לכתוב בקבוצה, בוואטסאפ, לברך, כמנהגנו בקודש, כי פשוט לא היה לי וואטסאפ כמה ימים, רק שתדעו. כי השואלים בקרמים לא נוח להם איך לחבל. אבל ברוך השם, השם בסוף יחזר לנו והכל בסדר. אז קודם כל, באמת, מברך אתכם מכל הלב, חג שמח. אנחנו מוצאי חג הפסח, חג ראשון של פסח. וניגע בכמה דברים, גם בדברים שקורים בשטח, גם בדברים שהם חלק מהחיים שלנו. ובואו נראה איפה אנחנו אוחזים. רק נחכה שיעלו עוד כמה אנשים. אני אומר, טוב. אז ככה, קודם כל, בואו נדבר על המצב הכללי, אבל אנחנו נדבר גם על החג הזה. איך קראתי לו בכותרת, המעבר בין הפה הסך לפה הרע. מה זה פסח ומה זה פרה? פרה זה פרעה, נכון? פרעה זה אותיות פרה. והפסח זה הפה המדבר. אמרנו בשיעור הקודם, מי שהקשיב, איך הייתה החרוסת? עשיתי אותה בחמש דקות. הייתה חרוסת. זה ככה בילטור, בחיים שלי לא עשיתי חרוסת, אבל עלה בידי והיה טוב. ברוך השם. אז קודם כל ככה, ההבדל בין הפה רע, זה בעצם ההבדל של החיים שלנו, כל החג הזה. אני אגיד לכם משהו, אנשים מחכים לגאולה. אנשים מחכים לגאולה, אבל שתדעו, כשאדם עולה לשמיים, שואלים אותו שאלה אחת, הראשונה שהוא נשאל. מה שואלים אותו? כל אחד שעכשיו יצא מהעולם, לא עלינו, מגיע לשם, בית דין של מעלה, ככה כתוב בספרים הקדושים, שאלה ראשונה, תגיד, ציפית לישועה? מה הקשר? מה העניין של ציפית לישועה לבן אדם עכשיו כולו מבועל, נתקע נשמתו, נעתקה, הגיע לבית דין של מעלה? והשאלה הראשונה, שופטים, הדיינים, וכמובן תחת כיסא כבודו של בורא עולם, השאלה אומרת, האם ציפית לישוע? אז תדעו, מה תמון פה בשאלה הזאת, ומה חשוב בשאלה הזאת. מה שתמון פה, הקדוש ברוך הוא, תזכרו תמיד, מחפש את הדרך. עם ישראל מתבדל מיוון, כל העולם של ידינו זה יוון, במה הוא מתבדל? הם רוצים ניצחון, גביע, הישגים, ציונים, כל מה שקשור למה שכולנו חיים פה, כדורגל, ספורט, הכל מורכב בגביע, בניצחון תהיה ראשון. וזה בדיוק ההפך מהיהדות. היהדות, הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו לא בניצחון, לא בגביע.
הוא בוחן אותך על הדרך, על כמה התאמצת. תדעו, כמו דיברתי את זה בשיעורים קודמים, נגיד חמישה אנשים יוצאים עכשיו בבוקר להתפלל שחרית. כל אחד מהחמישה האלה מקבל ציון אחר בנושא של איך הוא הגיע לבית כנסת, ולא איך עלתה לו התפילה, ולא מה הוא השתדל בתוך התפילה עצמה ובאיזה בית כנסת הוא הלך. הוא נמדד על הדרך. אנחנו, תזכרו תמיד, נמדדים על הדרך. והדרך היא זאת שקובעת. ולכן הציפייה לישועה היא גם הדרך. עכשיו תגידו, הגיע פסח, וכביכול לא הגיע הגאולה כי בניסן יגלו. קודם כל יש עוד שבועיים, בערך, שפסח יצא. אז הגאולה יכולה להיות כל רגע. דבר שני, אנחנו נמדדים על הציפייה. לפי הכוח, מה זה אומר הציפייה? זה אומר ככה. נגיד, אני אסביר את זה יותר בפשטות, נגיד חמישה הולכים להתפלל או חמישה הולכים לעשות מצווה. אחד הולך לישון בשמונה בערב, מה הבעיה שלו? אין לו דאגות, אין לו טרדות, בסוף שיש לו פחות. דאגות, כי אין אחד בלי דאגות וטרדות. וכשהוא מגיע לזה, זאת אומרת, הוא קם בנץ, אז הוא קם מוקדם, כי הוא הלך לישון מוקדם. לעומתו, יש אחד שכל הזמן עובד לפרנס, או לתת אוכל לילדים שלו וזה, ועם כל הבלגן שלו, הוא מוצא את הדרך לקום ללכת לתפילה. אחד, הייתה לו פגישה חשובה, והוא דחה אותה, פגישה חשובה, עסקית, או לא יודע מה, הוא דחה אותה בשביל להספיק לתפילה. אחד הלך בגשם שהוא ידע שאסור בשבת, נגיד הלכתי בלי מטריה, ללכת עם מטריה, והוא הלך בלי מטריה. אז כל אחד עובד את השם בדרך אחרת. והמאמץ של כל אחד, יש לו ציון. הציון של המאמץ הוא בעצם הציון האמיתי שבשמיים בו מתחשבים. כאילו, איך עשית, או איך עשית את המצווה? מתוך מה? עכשיו, גם בכוונה, זאת אומרת, זה מתחלק לכל מיני חלקים. זאת אומרת, הקושי להגיע למצווה, הדרך להגיע למצווה, ובסוף זה גם הכוונה. כי יכול להיות בן אדם מגיע לליל הסדר. מפורק. ואני בטוח שהרבה ממכם הגיעו ככה. חיפשו בפינות, הלכו מביאור חמץ, לטבול כלים במקווה, להביא לשם, לקנות, להשלים קניות, להוציא את החמץ שעוד נשאר. כל הטרפת הזאת מתנקזת לחצי יום, או יום וחצי. ואתה מגיע אחרי שכל השבוע חרשתם את כל הניקיונות ואת כל הקניות, נכון, תעשו שיתופים, כל אחד, תעקבי מי משתף ותיתנו לנו, שכולם יעשו פה שיתופים בעזרת השם. בקיצור, אז קודם כל אלה שבאו עכשיו, ובכלל כל אלה שנמצאים, מאחל לכולכם באמת חג שמח. כשאני אומר חג שמח, אנחנו תזכרו, אל תגידו מועדים לשמחה. כי דיברנו בשיעור הקודם, מועדים זה נופלים. אז גם כשנופלים, אז אפילו שזה כאילו חיובי ליפול לתוך שמחה, אז אנחנו כאילו לא, אנחנו לא מועדים. אנחנו עדיין חגים לשמחה. חג שמח, אנחנו, חג זה מסתובב, אז אתה ואת מסתובבים לשמחה. אל תגידו מועדים לשמחה, כי זה נופלים. מועד זה גם נופל, אז אפילו שיש בזה משהו אופטימי ליפול לשמחה, אז אנחנו לא שם. טוב. אז אמרנו, בתוך הכוונה, איך אתה נמדד. אז תעשי אז זהו, אז אמרנו, תראו, יש, אני אומר, ליאנה או לבכלל, אני בטיח שזה כל אחד מכולם. כי זה דבר שאתה מגיע לשולחן הזה, במיוחד אם יש לך ילדים קטנים, ובמיוחד אם אתה מכיר את הלחץ הזה של כל ההשתוללות הזאת, ואתה מערך, גם כשאתה מתארח, תדעו,
אמרתי את זה בשיעור הקודם. בזמן הזה שמתחיל ניסן, היצר הרע עובד פי מיליון. תדעו, עשו מחקר, כל הגירושים והניתוקים והפרדות בין משפחות, בין אחים, בין קרובים, קורים בפסח. אחרי זה הבקשות ברבנות שלהם מתמלות, אנשים רוצים לצאת, להיפרד. למה? מהלחץ של הטרפת, היצר הרע, שיגיע אותם. אז תדעו שהחג הזה תומן בחובו גם המון מערבולות שצריך לדעת לצאת מהן. וכשאתה מגיע לחג הפסח, זאת אומרת, אם הגעת הרצוץ ושבור שבאמת היית עסוק במצוות ושמרת על איפוק, בלי להתווכח, בלי שום דבר, עמדת בסדר, ואני תכף אסביר מה זה כל הסדר הזה, שבכלל נוכל להבין. וגם אם תיקחו, הרבה אנשים נשאלו ואמרו להם, שאלו אותם, תגידו, הפסח הזה, איך אתם מקבלים אותו? איך הוא אצלכם? אז הרבה אנשים אמרו, תשמע, אין לנו את הדרייב, את התזוזה הזאת, השמחה הזאת של כל שנה. וזה פשוט, מבחינת הרעיון, באיזשהו מקום, המלחמה, האחים שלנו שתלושים מהבתים, הדברים שקורים, אלו הדברים שבעצם מעיבים על השמחה. וזה בדיוק מה שיצר הרע רוצה להשיג. הוא רוצה אותך עצוב, הוא רוצה אותך עצבני, הוא רוצה אותך בסגר, שאתה, אתם זוכרים, שהיה לא מזמן, לא לפני 100 שנה, שנתיים, שלוש אחורה, תקופות הבידוד והסגרים, דווקא בפסח, אמרת, קראנו לו, קראתי לזה באירוניה, חיידק חגיגי, וירוס חגיגי, יודע להגיע גל התחלואה לקראת הפסח, זאת אומרת, חודשיים לפני פסח, הערכה שגל התחלואה בפסח יעלה. עכשיו, אנשים אוכלים את השטות הזאת. הם מאמינים. אז זאת אומרת, אז עכשיו עשו לך גל כתבמים בדרכו לישראל. ותהיה תגובה של ישראל. זאת אומרת, מדד ההלחצה, מדד הטרפת לא עוזב פה. אבל אתם יודעים מאיפה הבעיה האמיתית? הבעיה האמיתית היא בשתיקה. אז השתיקה הזאת של אנשים, רואים עכשיו, היום בבוקר, 6 בבוקר, מטוסים לא מפסיקים לרסס. למה? החזאי כתב, ובדרך כלל הם צודקים, הם יודעים שבוע, שבועיים מראש מה הולך להיות, בטח שהם יודעים. כשהם מכניסים אותך למצב של חממה, אז בטח שיהיה פה שרב. יש להם, בתוך הריסוסים, הם קוראים לזה הזרעת עננים בשפה השקרית שלהם, אני הייתי מתייחס ברצינות להזרעת עננים. אתם יודעים שזה, כאילו אומרים, הזרעת עננים באירוניה, בבדיחה. מה זה, כאילו, הזרעת עננים? זאת אומרת, אתה יודע, יש אומרים שמי שרוצה לעשות משהו לא טוב, אבל הולך תחתום על הקרח. כשאתה כותב על הקרח, הקרח נמס. אז עכשיו, תראו רגע, אובך בדרום, אובך בכל מיני חרטות. עכשיו, מה הרעיון של האובך הזה? הרי הם יוצרים אותו. הם יוצרים, לצערי, כמובן שהקדוש ברוך הוא נותן להם את הרשות, אבל הם החליטו בחג שיש שרב. למה? שתפתחו מזגנים. ולמה שתפתחו מזגנים? כי בתוך המזגנים יש, המעבר החד הזה, זה יש בתוך ה, יושבים קודם כל על המזגנים האלה, בחומרים שהם עשויים, דברים שישר הופכים אתכם למקוררים. עכשיו תגיד, בא, איך אפשר בחום הזה בלי מזגן? אז אתה יושב באוטו, אוטו דחוס, גם קרינה, גם מזוג אוויר מלאכותי, אתה חוטף, כולנו חוטפים. עכשיו, אז לכן הם מייצרים לך, כמו שאמרנו, מלחמה פנימית, אתה חייב להבין. עכשיו, אני פניתי לאנשים, הנה, ביקשנו תרומות, אז אמרנו, תשמעו, בוא נגיש, ניקח משרד עורכי דין,
אוכרי דין, אני יודע שאין לזה סיכוי, אבל יש לזה סיכוי תשקורתי. למה? תראו, עכשיו בואו ניקח עכשיו פרויקט. גם, הכל צחוק הגורל. אבל תדעי שבסוף זה הבורא נותן להם רשות. ערב טוב לענת היקרה ולכל מי שעכשיו עלה. עכשיו תראו, אז מה תמון פה? מה הולך פה? זה לא רק הדברים של... אמרתי, בואו נניח שקבוצת אנשים עושה תביעה עם צו מניעה לבסיס נבטים להפסיק לרסס אותנו. בלי שנקבל דוחות של שאנחנו נסחור מומחים בינלאומיים לדעת מה ההשפעה הזאת של מזג האוויר. יעלה 200 אלף שקל תביעה כזאת. אבל אתה, אם יש פה 1,000 איש, וכל אחד מוציא 1,000 שקל, אז יש לנו אחלה תביעה. וגם תקשורת, תשקורת בדרך. אבל אין מי שיעשה את זה, כי אין מי שתורם. זאת אומרת, אתם מבינים מה אפשר לעשות עם כסף? ואז אתה יכול להגיד, שמה, לא שווה לך להשקיע כמה אלפים בלעשות, לפחות לנסות, ככה באים לבורא עולם, לכל הדברים האלה, להגיד ניסינו, אבל זה שנשב, הרי רוב האנשים, תקשיבו טוב מה הם עושים, תפתחו את הפיסטוק, ואני רוצה רק שתבינו גם איך הפיסטוק עובד, שיהיה לכם פשוט תובנה. לך או לך יש תחומי התעניינות, הפיסטוק מזהה אותו. עכשיו, יש אנשים שמסומנים כאילו שהם אנטי-ממסד, וזה בטח אנשים שצופים פה, וגם אנוכי וכל השאר. והם מסומנים ככאלה. אז מה צריך לעשות להם בשביל למדר אותם או לעשות? אז קודם כל מגבילים לך את התפוצה. נגיד, עכשיו, מה יקרה? אתה או את, כל אחד, מה הוא עושה? הוא כותב. כי ככה לימדו אותו, זה הופך אוטומט. ראית כמה ריססו היום? מצלמים לך, יוצאים החוצה, מצלמים את המטוסים עם השובלים. וזה מה שהם עושים. הוא חושב שברגע שהוא מילא טופס, טופס זה אותיות פוסט, שהוא מילא טופס ושלח, הביא צילום, שהוא צילם, החבר שלו, השכנה שלו, כל מי שצילם, ואז הוא שולח אותו, והוא חושב, זהו, עשיתי את שלי. אני, רואים אותי עכשיו, אני השדרן חיים יבין, רואים אותי מיליונים. הוא לא מבין שרואים אותו 6 איש, וגם אם יכתבו לו שראו אותו 100 איש או 200 איש, זה כלום בסטטיסטיקה. הם את הפוסטים שלא באים להם טוב, אז למה להתעסק בשטויות האלה? הולכים מחר בבוקר, אחרי החג, לוקחים, מגישים תביעה לצו מניעה נגד בסיס נבטים, נגד המחלקות בממשלה הארורה הזאת ששולח את המטוסים האלה, ואומרים לו, תשמע, רוצים להפסיק עם זה עד שלא תקום ועדת מומחים, להבין את ההשלכות של זה. אתם יודעים, אתם אומרים לי, נקטע בפסח, הלכו לה ידיים. אתם יודעים, אני, המרפסת שפה מאחוריי היא חיצונית, אין לה גג, מרפסת סוכה. ומה שקורה פה ברצפה, יכול לתת לכם אינדיקציה מיוחדת, מה זה האובך הזה? קודם כל, החומרים האלה, הם, עם טיפה המים הופכים לשחורים. זאת אומרת, אנחנו גם הבאנו מי גשם בבדיקה, הפכנו אותם לשחורים משחור. המים השחורים האלה הופכים לסוג של עיסה דביקה, שנדבקת במרצפות, מי שיש לו מקום חיצוני, אתה צריך לגרד את זה. זה לא יעזור לך אקונומיקות, לא יעזור לך כל החומרים מסירי שומנים. חד משמעית, זה לא יורד. צריך להבין איזה חומר הם מרססים אותם. אני אומר, חיים, וגם שיר, תראי מי לא משתף, תעשי לי טובה גדולה. אנחנו מתחננים פה להציל עוד בן אדם, רוצים עוד אנשים. זאת אומרת, מי שרואה ושומע אותי מבקש ואת שיר לשתף ולא משתף, אז קודם כל הוא בחזקת רשע. למה הוא בחזקת רשע? אם אתה בא ומציל את עצמך, למה לא תציל את החבר, את האח, את הדוד, הבן דוד? מה בדיוק מונע ממך ללחוץ שיתופים? עכשיו, אני אנשים כאלה לא רוצה פה, מצידי אני אשאר פה עם שני אנשים, עם 10 מניין. מי שלא משתף, אז הוא פשוט לא שווה שיהיה פה. אז אני מבקש רשימה
שיר, אם את יכולה, או שחיים יודע איך עושים את זה, תראו מי לא שיתף. ואז נשים אותו ברשימה השחורה, חסימה, לא ייכנס לפה יותר. אני, זה מה שאני יכול לעשות. תני לי את הרשימה מי לא שיתף, ואני חוסם. חוסם, חוסם, מוריד אותה מחברות, אין לי את המניין. עוד מעט תעשה את זה גם לאלה שלא תורמים, חכו, זה רק ההתחלה, כאילו. אז... טוב, בקיצור, העניין הוא ש... אז אמרנו, תיקחו דוגמה, הולכים, מגישים עכשיו, נכון שהכל זה הם, אבל תדעו לכם שנלחמים, איך הקדוש ברוך הוא שולח את משה לפרעה? הוא שולח את משה לפרעה כי הוא היה חייב לגדול בבית פרעה. יש נקודה שאנשים לא שמים לב לחג הזה, או בכלל בכל העניין. ותשימו לב רגע, וזה מאוד חשוב שתתמקדו בזה. הרי משה מגיע לפרעה. עכשיו שימו לב רגע, איפה נולד משה? איפה הוא גדל? הוא גדל בבית פרעה. אמא שלו המאמצת, שהיא בעצם אומר המדרש, שאנחנו חייבים לבתיה בת פרעה את כל ההצלה הזאת של משה. כאילו היא לא הייתה מצילה אותו חרב גזרות אביה, אז לא היינו כאן היום ולא מספרים בסיפורי פסח. זה אחד. יש פה איזה עיגול אחד שאין עליו שם, אני לא יודע, אני קשה לי לראות את השמות. עכשיו שימו לב. אבל תרשום, אני אומר לחיים, תרשום לי, תעביר לי בוואטסאפ אחרי זה רשימה, כל אלה שצפו ולא שיתפו. אני אומר עכשיו מראש, חוסם אותם, מוציא אותם מחברות. חוסם, עושה להם חסימה. זאת אומרת, כפויי טובה, לא בבית ספרנו. פה, בקהל הזה, צריך להיות קהל קדוש, שאנחנו כמו אחים. אנחנו, יש לנו רצון אחד, להציל. ואם אתה לא איתנו, אל תבוא לפה. אל תבוא. זה לא בעיה לשתף, זה קודם כל יש פה חלק בוטים, חלק ממסדיים. בצופים, שתדעי, אני אומר לכולם, הם לא תמיד משלנו. אז ככה אתה מאתר אותם, כי הם לא שיתפו, הם לא משותפים פעולה. משותפים פעולה עם האויב. אז אנחנו פשוט, אם זה בוט, גם כן נוריד אותו. נעשה לו חסימה יפה והכל יבוא על מקום שלום. טוב, אני איזה חוזר. אז רגע, שימו לב לנקודה מאוד חשובה. עומד משה, זאת אומרת, משה גדל בבית פרעה. מה לומד משה בבית פרעה? מה לומד? נכון, מה שרגינה אומרת, תעלו, בוא נבקש, כל אחד יעלה את השידור אליו לסטורי. אז מה שקורה, העניין הוא של ה... טוב, תעלו גם על הקיר שלכם, את השידור, וגם בסטורי. אז הפיסטוק באופן גורף הוא מכפיל את השידורים. תנסו את זה, תראו רגע, אם יש פה עכשיו 30 איש, מה שהם כותבים, כי יש פה בצד השני עוד כמה, אז זאת אומרת, אם כולכם תעלו, אז בעצם, אני אומר לכל אלה תעלו, לגיא ולכל אלה שנמצאים פה, באפיק פה, כדאי שתיכנסו דרך מפתח הגאולה. טוב, בואו נמשיך. אז משה בעצם, איפה הוא גודל? הרי אם הוא נחשב לנכד של פרעה, זאת אומרת, הוא בעתודה של המלכות של פרעונים, כי בפרעה זה שם כללי לכל אחד מהמלכים של פרעה. ככה זה היה במלכויות של פעם. כמו שאומרים, הנרי השמיני, הנרי התשיעי, הנרי הראשון, או כמו שהם אומרים, גם מלכת אנגליה, אליזבת הראשונה, אליזה, בעין, ג' אליזה, כל מיני כאלה. בקיצור, אז הדברים האלה, הם צריכים להבין שבעצם משה גדל בעתודה למלכות. לא סתם מלכות, מלכות אצל פרעה. אז עכשיו, איפה היה בגן? איפה היה, במושגים שלנו, בגן, בבית ספר? מה מלומדים בבית פרעה? למלוך.
אז מה הוא למד? איך מולכים? קודם כל כישופים. פרעו, מצרים הקדמונית, היא כולה כישופים. זאת אומרת, גם כשהוא בא לפרעו בפגישות שהשם שולח אותו יחד עם אהרון, אז אין ספק שפרעו מכיר אותו. הרי כולם הכירו אותו עד הרגע שהוא הוכרז כמבוקש אחרי שהוא הרג בשם קדוש את המצרי. עכשיו תראו, זאת אומרת עד אותו רגע הוא היה לגיטימי למלכות, יכול להיות שפרעו העשירי או השמיני היה יכול להיות משה בעצמו. אז אמרנו, לוקחים, זאת אומרת, אז משה חייב להכיר את כל, ברור שידע כישופים, מה זאת אומרת ידע? מה השאלה? בקיצור, אז משה הוא גדל בבית פרעה וגם שם מלמדים אותו למלוך, איך שולטים באנשים. הוא בעצם מתחנך בבית פרעה, אבל הוא גם מתחנך אצל עמרם. הוא יודע את המוצא שלו, אביו, והוא יודע, אבל מה אנחנו למדים מזה? קודם כל דבר בסיסי, שאם הרי כתוב משה זה אותיות מה שהיה הוא שיהיה. אז זאת אומרת שאותו גואל של היום יהיה חייב להיות מישהו שגדל בבית פרעה. אתם מבינים מה אני מדבר? בבית פרעה של היום. הפרעה של היום זה הפרה, תשקורת. זה הפה הכי רע שיש. פוליטיקה, הפה הכי גרוע שיש. רק מי שצמח בתוך המקומות האלה בתשקורת, בפוליטיקה ומכיר ובעסקים, של האילאון ואילחרטות, רק הוא יכול להיות גואל. אל תחפשו עכשיו איזה רבי שיבוא עם חליפת סופרמן, עם מם גדולה פה ושיח קטן, איזה לוגו, והוא איזה שרירן. אתם יודעים, שמשון, הגיבור, מתואר, שרירן, מזיז ערים, עוקר בלחי של חמור, מפוצץ 1,000 עזתים. אומרים על שמשון, רק שתבינו איך הוא נראה ויזואלית. אחד, פיסח. צולע ברגיל אחת. רזה וקטן. ועוד גיבנת יש כאלה שמוסיפים. זה שמשון. גיבנת, רזה ודק ופיסח. זאת אומרת, לא מה שהכניסו לך בראש, זה האמת, כי הקדוש ברוך הוא, תזכרו, הוא הפוך על הפוך. אם הוא כבר שולח מישהו כמו שמשון, מה הבעיה בשבילו לשים איזה עשיו, איזה אר שרירים, פיתוח חרטות? זה אנשים מעריצים את הבשר. אבל זה לא שם. זאת אומרת, כל מה שאנחנו מכירים, אתה חייב לעשות שינוי בראש, זה לא זה. זאת אומרת, אם אתה דמיינת משיח, אז תדע לך שחייב להיות מישהו כמו משה. והפרעו של היום, זה נגיד הביוב, או הבידה, או הטראמפ, או כל היצורים האלה שנמצאים בו, בממלכה העולמית. 70 בני העולם, זאת אומרת, זה בעצם מלכות מצרים. אנשים עוד לא הבינו שמצרים זה אחד הפועלים של מצר, זה השורש, הרי באותיות העבריות יש הכל נמצא בשורש, הרי תחפש תמיד את השורש. כשאתה רוצה להבין ממה המילה בעברית בנויה, כי המילה בעברית היא בורת עולמות, זאת אומרת איתם השם ברת העולם. אז בשביל לחפש את השורש ואת המהות של כל מילה שאתה אומר, נגיד אתה אומר מצרים, אז קודם כל, המצרים הזה זה מלשון מצר. השורש זה מן צדיקש, מצר, והפועל המשתלשל ממנו זה גם צרות. אז זאת אומרת, אז אתה בעצם נולדת, כשאתה קורא את התורה של היום, אז אתה, משה היה מגמגם, אבל חכו רגע, היית מגיע לזה, אבל לא, בקיצור, הקטע של משה רבנו, זאת אומרת, הוא דמות שבספרים רואים אותו מחזיק את לוחות הברית, יודעים, כל מיני, אחד עם שיער ארוך, זקן לבן. קודם כל, שלוש עובדות.
לפחות. משה חייב להיראות פרעוני. שם הוא גדל. עכשיו, הוא לא יכול ללכת בגדים עבריים כשהוא הולך ליתרו או כשהוא הולך לפרעה, הרי הוא גדל בבניין שלו. דבר ראשון. דבר שני, במצרים של אז היו אנשים בכל מיני גדלים ובאמצעות הכישוף יכלו לגדול, זאת אומרת, הפרעה שאנחנו מכירים, אומרים שהוא 60, זאת אומרת, בערך בקבוק פחית, לא פחית, אלא בקבוק ליטר וחצי של איזשהו שתייה, זאת אומרת, 60 סנטים, זה האורך של זה. לעומתו, אבל הוא מחשף, אז הוא בשנייה אחת יכול להיות 10 מטר. אז הוא מחשף על, אבל הוא בחר להיות קטן. כך הוא נוצר. אבל משה, אומרים 5.5 מטר גובה. זאת אומרת, כמו שתי קומות, בניין שתי קומות הגובה של משה. אז במצרים של אז, זה לא היה, אתה יודע, היו צריכים לקרוא לו ענק, לא? אז היו יותר ענקים ממנו בהרבה. בתקופה ההיא, גם כשמגיע המרגלים ומספרים מה הם ראו בארץ ישראל, בכנען, בכל המקומות פה, הם מספרים על ענקים שהם בגודל של חגב מול אדם. זאת אומרת שמשה גם היה יכול להיות, בוא נגיד, גודל של מעל חגב, ציפור, מול הענקים שחיו פה בארץ ישראל. זאת אומרת, לא צריך להיבעל. בעולם של הדורות ההם, היו יצורים, יצורים ענקים, וזה כתוב בתורה, זה עוג מלך הבשן, זה הרבה אנשים גדולים וגבוהים. אבל אני רוצה רגע להתעסק בדבות של משה, כי הוא בעצם זה שמוליך את האגדה, הוא בזה שבעצם מה שהיה הוא, זאת אומרת משה זאת להיות מה שהיה הוא, זאת אומרת זה חייב לחזור, כי הוא מאחד בתוכו גם את משיח בן יוסף וגם את משיח בן דוד. זאת אומרת, כולם בעצם הם אחד. אבל אני רגע רוצה לחזור לתובנה שנוכל להבין מה הוא הסיפור של משה בסיפור שאנחנו קוראים ולמדים, והאגדה קצת מבלבלת, או בכלל, למרות שלא מתעסקים במשה, אבל כדאי ש... אני חושב שגם שתדעו, למה קראו לזה אגדה של פסח? למה לא קראו לזה מגילת פסח? למה לא קראו לזה? כי אלה, הצד השני, האילומינץ, שנתן אישור מיוון לעשות את ליל הסדר, הוא היה חייב להכניס בו עיוותים. והעיוות הראשון הוא מכיוון שכתוב, ושיננתם לבניך, שיננתם לבניך, זאת אומרת, ואיגדת לבניך. זאת אומרת, הם לקחו את המילה ואיגדת, או במקום שיננת. ואז הם קראו לזה אגדה של פסח. עכשיו תבינו, לכולכם פה, למי שיש ילדים קטנים, כשאתה חינכת אותו בעולם של היום, אז אתה אמרת לו, תשמע, יש סיפורי אגדה. במוח של ילד בין 0 ל-8, ל-7-8, מצטיירת לו כל מילה שהוא שמע לתפיסת מודע. תפיסת המודע שלו תלך איתו לכל החיים שלו עד סופה. אז זאת אומרת, מה הוא שומע? הוא שומע אגדה. אז אגדה זה סיפורי אגדה. סיפורים של דיסני. נכון? אז בקיצור, הדברים האלה צריכים להיות ברורים. נכון, זה נשמע אגדה, זה מלשון הגדת לבנך. אבל זה הונאה. למה זה הונאה? כי הילדים, במיוחד בקהל החילוני, ולא מה שמעתי, אגדה, הוא לא מתייחס עכשיו בזה ב-A או ב-א'. אגדה, זאת אומרת, בוא נתייחס, היה פעם איזו יציאת מצרים, יצאו וזה, הולכים, באים לזה, אומרים, יאללה, סבבה, כל הילדים. תסתכלו בבתים חילוניים או בבתים שהם לא חרדיים, איך הסדר נראה? כשאין לאנשים מושג על מה הם לומדים ומה הם קוראים. כי בתוך כל מה שלומדים שם יש צפני צפנים, שאתה צריך ללמוד את האגדה של פסח, ותכף ניגע בזה, זה יהיה... מה זאת אומרת? אז העניין הוא שזה לא כמו שאתם חושבים. זה לא... ואני אגע עכשיו באגדה של פסח,
היא לא פה לידי, אבל אני אגע בכמה דברים משמעותיים שכדאי שנשים עליהם את הדעת. אז אמרנו קודם כל בשם אגדה, זה כאילו לילדים שגודלים, גדלים היום, זה אגדה. ויש פה אגדה באלף. יש לי פה, זה לא לידי כרגע, הייתי רוצה להראות לכם משהו. יש מישהי, דווקא דתיה, שהיא הדפיסה אגדה של פסח. ואיך היא עשה את זה? בצורה של פיסטוק. ממש כמו שהפיסטוק בנוי, ככה היא בנתה את זה. זאת אומרת, במחשבות שלה, כדיירת בפיסטוק, היא מצאה לנכון להדפיס ספר שלה להרבה כסף, חוברת למכור שזה ייראה כמו פיסטוק. זאת אומרת, כאילו מה היה במצרים. אבל תדעו, בואו ניגע רגע בשורשים העמוקים של הדברים. כי רוב הילדים גם, הם רואים את הציורים. שלמשל, כשמשה יורד מהאר בציורים, או כשאתם רואים את זה בבתי כנסת, אתם רואים ככה, צורת הלוחות, נכון? צורת מלבן, צורה של מלבן, ובקצה יש עיגול. זה שקר. לוחות הברית הן מרובעות, אולי טיפה מלבניות, אבל הן בזוויות ישרות. זאת אומרת, כל החלונות העגולים של בתי כנסת, כל הציורים שרואים את כל אלה שיורדים מהאר, את הציורים של אותם מדמי משה, יש להם עיגול, וזה שקר. זה נקרא האות סמך, היחידה שעיגלו לפינות, וגם לא בדיוק. כי סמך זה אותיות סמך מם. גם המנורה לא עגולה, ברור, תורת המנורה מאחוריי, זאת המנורה, ככה היא נראית. לפי רש"י, לפי כל המפרשים, זה הרמב"ם פירש את זה ככזאת. בקיצור, עשו שיוף, או, עכשיו, לא עשו שיוף, הם עשו עיגול, שיפו את זה לעיגול. עכשיו, והבתי כנסיות בארץ, שזה סמלים של עבודה זרה, הם לא מודעים. אם תיקח גם את מה שאנחנו אומרים, ברוך אתה השם מגן דוד, הסמל, הארור הזה, זה סמל היפנות וכישוף של השטן. בתי כנסת, ספרי תורה, מלאים בו בכל מקום, זה גם הסמל של ראש האילומינצים, של רוטש ילדים ושל הרוקפלרים, הימח שמם האלה. אתם חייבים להבין שכל אלו, שאתה נכנס היום לבית כנסת, אתה נכנס ל-90% עבודה זרה. במבנה, חלונות עגולים, זה שייך להם. המשולשים האלה, עבודה זרה, וכמעט אין בתי כנסת שלא מוצאים אותם. גם המנורה של המקדש שמראים אותה בשער טיטוס זה שקר. לא יכול להיות שהיא עגולה, דבר שני, לא יכול להיות שהיא מעוינת מתחת. כי בסמלים הגרפיים יש כוח, שאם מבינים את הכישוף, הוא פועל בתוך צורות גרפיות. אני חוזר רגע למשה, שרגע נבין על הדמות הזאת, כי שככה גם נוכל להבין קצת יותר את האגדה שאנחנו קוראים, ופה את מה שאתם תשמעו, קודם כל לא שומעים בשום מקום אחר, זה בלעדי. ומפה אתם למדים איך העסק הזה נראה ואיך הוא נמצא בסופו של תהליך. אז זאת אומרת, למדנו שמשה רבנו הוא בעצם נראה כמו פרעה בדיוק. זאת אומרת, הוא גם יודע את הליכי הכישוף. עכשיו שימו לב, הדיבור הוא הכניסה, זאת אומרת, ואני מניח שאם ניקח את זה רגע לנקודת הזמן, הרי הוא באותו גיל של המלך של פרעה, והיה כמלך חדש, או שהתחזרו, או שהוא היה קרוב שלו מזה שהוא היה הסבא שלו, או הסבא רבא שלו, או הסבא שלו ממש, או אחיין שלו, במושגים שלהם. זאת אומרת שפרעה שמולך ומשה שמולו הם בעצם סוג של אחים. הם גדלו באותו בית, גדלו, ידע את כל, הגננת אותה גננת.
המורה אותה מורה, המחשבים אותה, זאת אומרת, זאת אומרת שזה לא מה שאתם חושבים, זה, כי אף אחד לא מפרסם לך את התוכן הפנימי שקורה כאן. זאת אומרת שמשה ופרעה, הם אפילו, אולי היו ביחד, אכלו מאותו מסטינג מן הסתם, אולי גם התחרו ביחד, אולי גם... אז הוא ידע איך פועל בית פרעה. ומשה, יש לו פגם אחד שגם הוא נוצר מאותו בית פרעה, שהוא מגמגם. יש לזה סיפור וסוד למה הוא מגמגם, ומה הרעיון שבתוך הדבר הזה, אבל בסיפור הפשוט זה היה שהוא, הייתה לו תעוזה. לקח את הכתר מהראש של פרעה, שמלך אז, במשחק של ילדים, ושם אותו על הראש שלו. כל החרטומים וכל המזדעזעו, איך ילד קטן תולש לו את הכתר, שזה, גם הכתר הוא כישוף, תבינו. מי שמכיר את הכתר, זה בערך, זה ראש של נחש צפה, לא צפה, קוברה. זה הכתר, והוא מחובר לאיזשהו, בקיצור, אני יכול להראות לכם תמונות שלנו בפן בעזרת השם, נראה לכם מה זה הכתר. משה הולך למלך, תולש לו את הכתר ושם על הראש שלו כילד. כולם מזדעזעים, כולם מזדעקים, אבל בא אליהו הנביא להציל אותו, כי יש לו תפקיד, כי הסדרה רוצה לחשוף אותו. ואז משכנע אותם, אמר להם, תראו, זה ילד. בואו ננסה לו ניסיון, מבחן, ותראו שהוא בעצם לא יבדיל בין גחל לאבנים אדומות. ישים בפה. וזה מה שקרה בדיוק. עכשיו, בא המלאך, ולמרות שמשה הבדיל, אבל הוא שם לו, ואז הוא רצה כביכול לאכול את זה, ליד נגיד סוכריות, עוגיות, זה היה גחל. ושם אותו בפה, ואז נכווה לו הלשון, והוא הפך למגמגם. זה המדרש. אבל ברעיון, זה כאילו הציל את חייו, הגמגום הזה, כי אם לא, במצרים לא היו משחקים איתו, הורת אתה, אפילו שאתה ילד, אתם יודעים, אין להם בעיה, כל הבן היהורה תשליחו. בקיצור, אז החיים של משה בכלל, שתדעו, אין לנו, יש רק סיפורים קצרים, אפילו לא סיפורים. מה הוא עשה בשנים שהוא היה אצל בבית יתרו? חלק הוא שהיה כלוא, תקופה אחרת, היה מלך בנינווה. יש כל מיני דברים ש... עכשיו, הרי כשהוא מגיע ליתרו, יתרו מן הסתם חייב להכיר אותו. למה? יתרו הוא בתוך בית פרעה. הוא חי שם, הוא היועץ של פרעה. אחד מארבעה יועצים, ארבעה אנשים, זאת אומרת, הוא ובלעם ואיוב, אלה יועצים של פרעה. והוא מגיע, זאת אומרת, מה, יתרו לא... רק בגלל שהוא הציל אותו, הוא לא הכיר את משה. הרי שש מטר אתה לא יכול לפספס. זאת אומרת, אין הרבה כאלה, אני מניח. וגם, בטח בדמות שלו, וגם גם, זאת אומרת, אין מצב שהוא, גם כשהוא מציל את בנות יתרו, זאת אומרת, מלמד על כוח חזק שיש לו. כי העולם שנקרא בעולם הקדום מלחמות, הוא לא מה שאתם חושבים. המלחמות הן, במיוחד של פרעה, זה באמצעות כישוף, הפעלת שינדלדים, הפעלת שרים מהשמיים ממש, ועם זה נלחמים. בשביל זה המלחמה של יציאת מצרים היא משהו אחר לגמרי ממה שאתם חושבים. אנשים מתארים, זה בן אדם רגיל, זה ממש לא. אבל מה אני נוגע בנקודה? זאת אומרת שבושה בשביל להילחם בכישוף, או להילחם בכלל בפרעה, הוא חייב להיות בעצמו מחשף על. וזה מה שכולם חושבים, ובשביל זה עכשיו נגיע לפואנטה. כשהגיע משה
אז יושבים פרעה וכל החבר'ה, עכשיו, קוראים כמה דברים בדרך. קודם כל, הוא כבר המלך הזה, אז איך זה הולך? קודם כל במלכות, זה בהרבה מלכויות בעולם. כשיש במלכות גזרה, נגיד המלך רודף אחרי איזה מישהו, או יש משפט למישהו, כשהמלך מת, מתבטלים כל אלה שהוא חיפש אותם, והרבה משתחררים מהכלא. זאת אומרת, אותו רגע יש חנינה ארצית, זאת אומרת, ואז זה היה קיים במלכויות שונות בעולם. אז בעצם כשכתוב והיה כמלך חדש, זאת אומרת, אז יש שומע שזה אותו מלך, אבל התחדשו גזרותיו, אבל בוא ניקח את זה רגע ברעיון, שמשה כבר יכול היה להגיע לפרעה. אבל פה יש ויכוח עקרוני בין משה האיש הפנימי שבו, לבין בורא עולם. ממש. כי פה אתה מגלה תכונות מיוחדות שיש למשה. קודם כל, ענווה וצניעות. אחד כזה שגדל בתוך הסיטרה ונשאר ענו וצנוע, זה קודם כל מעלה ראשונה לעשות אותו, מה שנקרא, גואל. בלי שום קשר לשאר הכישורים שלו. זאת אומרת, אז בואו ניקח רגע, את מי לוקחים, זאת אומרת, שאני אדבר, הרי אין בתורה ואין אצל בורא עולם עבר, הווה ועתיד, זה רק אצלנו כאן. אצל בורא עולם יש רק הוויה. איך הוא נקרא? י' ק' ו' ק' מלשון הווה. הוא מהווה לך ולי ולכולנו את העולם בכל רגע ורגע. אם הצלחת להבין את זה, אז קודם כל אתה מבין, אין אצלו זיכרונות. אין אצלו, ובמיוחד בגאולה שתדעו, הוא אומר, בישעיה אומר, אני שוכח, לא שומר אבון. לא שומר אבון בזמן גאולה. שכחתי את האבונות שלכם. וזה, זה לא אומר שמותר לך לעשות אבונות, כי האבונות אתה נהנה שלהם היום. תלוי מי אתה כמובן. אז משה כשמגיע לאותה חצר מלכות, והוא עומד מול פרעה, ואז הוא אומר, אהלן, אהלן, תודה, הגעת? אז הוא אומר לו, בוא, תראה לנו. הוא אומר, כאילו, הוא מדבר בשפה שלהם, אני מניח, התורה רק מקצרת, אבל בואו ניקח את זה רגע לתסריט האמיתי. אז הוא אומר להם, אבל הוא ביקש מבורא עולם, מה פתאום הוא מבקש? תן לי עוד, תן לי משהו שאני יכול להסתמך עליו. כי הוא ידע לאן הוא הולך. אז הוא ידע, אז הוא אמר לו, תראה, הרי כשפים, כל אלה בחצר פרעה, כל החרטומים והערב רב, הערב רב זה החרטומים. זה יש כמה סוגים של חרטומים. עכשיו, הערב רב הוא מומחה בכישוף. אז הוא אומר, תן לי משהו שאני יכול להראות להם שיש לי כוח יותר משלהם. אז הקדוש ברוך הוא ישר מפנה אותו למטה. אומר לו, מה בידך? אומר לו, מטה. אומר לו, תשליך אותו, משליך אותו, הופך לנרש, וינוס משה מפניו. זאת אומרת, הבעלה של משה, שקודם כל המטה הופך לנחש. זה בפשט. עכשיו, אז הוא אומר לו, מה אתה מפחד? לך יחוס בזנבו. זאת אומרת, הנחש בטח היה משהו בגודל של איזה ער, אם אנחנו מבינים רגע את הזה. זאת אומרת שמשה, עם כל הגודל שלו, לא יכול, כי הוא אומר, המקל שיש לי ביד, זורק אותו המטה, ואז הוא הופך לנחש על. אז תדעו, שבהרבה סיפורים של הוליווד, הרי זה נקרא מקל קסמים. מה זה הוליווד? מקל הקסמים. זאת אומרת, זה מבוסס על אותו מטה. הם משתמשים במטה הזה, בשביל לעשות איתו כשפים. נכון? הוליווד, זאת אומרת, מטה הקסמים. ואת כל האגדות שמשדרים לכל העולם מבוססים על התורה ועל הסיפורים מהתורה, הסיפורים שהם מחזיקים את מה שבאמת היה. כי כל הפירושים לתורה הם פירושים יפים והכל בסדר, אבל אף אחד למשל בעולם לא יפרש לכם כמו שחיים עיקר מפרש לכם עכשיו. חד משמעית, היחידי בעולם. אם מחר מישהו יעתיק את זה,
ולא יגיד שהוא הביא את זה מחיים עיקר, זאת אומרת, אז הוא מעכב גאולה. אז עכשיו בואו רגע שנבין על מה אני מדבר. עומד משה ועומד עם ההתמודדות הזאת מול המטה. אז אומר, שמה, נתתי לך מטה, אתה עכשיו תבחר, זאת אומרת, יש הרבה פירושים על המטה הזה, אבל לוקח את זה רק בשביל הסיפור של ה... של ה... אז אמרנו ש... מגיע משה לחצר המלכות. עכשיו, פרעו הזה, אל תשכחו, הוא מלך העולם. איך אני יודע שהוא מלך העולם? כי זה לא משנה שקוראים לו פרעו. זה משנה על מה הוא מולך. כמו שהמגילה מתחילה, שאחשוורוש מולך על 127 מדינות. אבל הסיפור של הפרעו זה סיפור מקביל. הרי כל הסיפור של המגילה עם מרדכי זה סיפור מקביל לסיפור של יוסף ופרעו. זה אותו סיפור, רק בשונה לגרסה אחרת, אבל אני יכול להביא לכם הוכחות שלפי הכתובים שזה בעצם אותו סיפור. שבין פורים, לכן פורים זה זמן הגאולה. זמן שבו מתחילה הגאולה. עכשיו, העניין הוא שבתוך הסיפור שמשה מגיע עכשיו לבית פרעה, ואז הוא נשתבים, תחשבו, מלך העולם התחלנו להגיד, הרי יוסף הפך אותו למלך העולם, כי יש לנו עובדות שבהתחלה הם באים, אומרים לו, תשמע, תן לנו לחם. כי מה שעשה השם, בכל מקום בעולם שניסו לגדל שעורים, חיטה או אוכל, לא הצליחו. זאת אומרת, רק בטכניקה שניתנה ליוסף, היה ניתן לגדל ולשמר במשך 7 שנים שכל העולם יזדקק וימכור בסופו של דבר את עצמו לעבדים לפרעה. ואתם יכולים לראות את זה בספר בראשית כבר, שבעצם איך יוסף, באים ליוסף, פרעה כמעט ממליך אותו על העולם כולו, אבל הוא אומר לו, רק הכיסא יגדל ממך, זאת אומרת, הוא בעצם מולך על העולם כולו, וכל מה ש... הוא אומר, רק הכיסא יגדל ממך, וכל לא ירים איש במצרים, לא יתייצר אף אחד, כאילו יקראו לפניו אבריך. וגם זה מה שהיה עם מרדכי. זאת אומרת, שכולם, הוא רחב על הסוס, הרחב נתנו לו מרכבה אשר לפרעה, הוא קיבל את הסוס, זה אותו דבר. זאת אומרת, ובמרכבה הזאת, הסוס, זה לא מה שאתם חושבים, זה לא החיה סוס, זה משהו פלאי בעצמו, אבל זה סיפור אחר. ויוסף בעצם באים אליו, אז הוא אומר, תשמע, אין לכם כסף, תיתנו לי ערבויות. בהתחלה נותנים לו את כל החסכונות, לוקח את החסכונות. אז הוא אומר, תשמע, אז בוא תיקח את האדמות, אחרי האדמות בוא תיקח את הבתים, אחרי זה קח את העסקים. ככה הם מוכרים לו לאט לאט את כל העולם כולו. יוסף קונה ובעצם מעביר לרשות פרעה, הכפוי טובה, את המלכות על העולם כולו. זאת אומרת, כמו שאחשוורוש מולך על העולם כולו, פרעה הוא מלך העולם כולו. עכשיו שימו לב מה קורה. יושבים בחצר המלך של פרעה. אמרתי, רונה, לא כותבים מועדים לשמחה, כותבים חגים וזמנים לססון. למה? מועדים זה נופלים. אז קודם כל, הכוונה שלך טהורה וטובה, אז השם ישמור אותך ורק מתקן שלא תגידו מועדים, מועדים זה נופלים, אז שלא ניפול לשום שמחה, שרק נעמוד על הרגליים ונדלג על הגבעות, כי פסח זה גם לפסוח, זה לדלג. עכשיו, אז מה קורה? עומד משה בחצר המלך, יושבים שם כל שועי עולם של התקופה ההיא, הפרלמנט, עכשיו תבינו, זה משהו ענק, מלך העולם, כאילו, בפיזית, מה שיוסף משאיר לו, זה משהו ענק, זה סטדיון, עם כולם מחשפים בדרגות שונות, אבל כמובן, כולם מחשפי על. ואז, המחשפים האלה, אומרים לו, אלן, חלק למדו איתו בכיתה, למדו איתו בבית ספר לקישוב, בבית ספר למלכויות של פרעה. זאת אומרת, בוא נראה מה אתה מחדש לנו פה. כי רואים אותו בא, נכנס, אז הרי מכירים אותו. עכשיו, אז בא יוסף, הוא לוקח את המטה, הוא לא מדבר איתם, תסתכלו טוב בסיפור. אתם רוצים שנקרא לכם? אני יכול לקרוא לכם, איפה חיים? אתה על הקו?
תעלה את הפסוק שמשה בספר שמות מגיע לפרעו. ושם הספר פה לא רחוק, אני רק, אם תרצו רק להבין, אבל הוא היה מעלה את זה, אז כולכם הייתם יכולים לקרוא. שימו לב מה קורה. רגע, שניונת. אני רק רוצה להראות לכם בשביל ההדגשה, שנבין רגע מה הסיפור פה של משה. תראו, קודם כל, ויאמר אדוני אל משה, שלח ידך ויחוז בזנבו וישלח ידו, ויחזק בו ויהי למטה בכפו. הוא הפך אותו מנחש למטה חזרה. עכשיו מה הוא אומר לו? שימו לב, הכל נעשה בדרך הטבע. למען יאמינו כי נראה אליך השם אלוהי אבותם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ויאמר השם לו, אבן לידך בחיקך, ויביא ידו בחיקו, ויצא והנה ידו מצורעת כשלג. הוא נותן לו שתי סימנים, שני אותות. הוא אומר לו, שבת ידך על חיקך, וישבת ידו על חיקו, ויצא בחיקו, והנה שבה כבשרו. ואמר, אם לא יאמינו לך, הנה, יופי, תודה חיים. והם לא יאמינו לך ולא שמעו לכל האות הראשון, יאמינו לכל האות האחרון. ואם לא יאמינו גם לשני האותות האלה ולא ישמעו לקוליך, ולקחת מימי היאור ושפחת היבשה, והיו המים אשר תיקח מן היאור והיו לדם ביבשת. אז הוא אחרי זה בא משה ואומר לו, שמע, אני גם מגמגם, נתת לי עכשיו אותות שאני באליפות. ויאמר משה אל אדוני, כי אדוני לא איש דברים, אנוכי גם אתמול גם שלשום, כי מאז דברך אל עבדך, כי כבד פה וכבד לשון אנוכי. עכשיו שימו לב פה, כבד פה וכבד לשון. הפסח, זה לא כתוב פה מדבר, כתוב פסח. תזיזו רגע את המילים, פה זה עוד פה, זה הפה שלך, והסח, לא כתוב פה מדבר. זאת אומרת, גם אם אתה מגמגם, גם אם אינך יודע לשאול, גם אם אתה רשע, וגם אם אתה תם, וגם אם אתה חכם, מה שקראת בהגדה אתמול, זאת אומרת, מי שם פה לאדם? אתה יכול להגיד, איבחה אחת של מילה, ואתה יכול לשנות עולמות. לא סתם אומרים חזל וקובעים, החיים והמוות ביד הלשון. ובפה הסך, אז אומר לו, מי שם פה לאדם? אתם מבינים פה, המוסר השכל של כולנו, תבינו, הכל זה הבורא. אין פה רשות שנייה. זאת אומרת, אין פה שום פרעו. יש דו-קוטביות בין משה לפרעו, שאתה תדע בתיקון הסופי של ערבו ועץ הדעת טוב ורע, מה טוב ומה רע. אבל חכו, נגיע תכף גם לזה. זאת אומרת, אז הוא אומר לך, יש פסח, שזה הפה הסך, ויש את הפה הרע, שהוא הפה שבעצם יוצר לך את כל הדיכאון הקולקטיבי של כמה אלפי אנשים בודדים שולטים במיליונים ברגע זה, אומרים לך, כנס לסגר, אתה נכנס, כנס לבסיכה, אתה נכנס, יש חיידק טורף רץ אחריך, מנהלי אדידס, אתה רץ בריחה, אתה שם, אתה דופק לעצמך זריקות, כל מה שאומרים לך, אתה הופך לפתי מחושף. כל מה שאמרו לך, אומרים לך, גל כתבמים. אנשים נכנסים לממד, משלשלים מפחד, ויש כאלה שאולי מתחזקים, ואומרים, רגע, תביא איזה תהילים, תביא לי רגע איזה סידור, אני אקרא איזה שמה ישראל, אפילו לא יודע מה הוא קורה, אבל תשמע, גל של כתבמים, זה הולך להיכנס אליי הביתה לממד עוד רגע, לאן אני אלך, לאן אני אבוא? אני רואה פה שכנים, אני שומע אנשים שהם דתיים במרכאות, אבל שואלים אותי, חיים, תגיד, מה נעשה? איפה? לאן המקום הכי בטוח בבניין? אתם מבינים כמה הטרפת הזאת עובדת בפה הסך, בפה הרע? כל המבחן הוא בין זה שאתה מאמין לפה הרע. ורוב האנשים מאמינים לפה הרע הזה. קודם כל כי הוא מחשף על. ודבר שני, ובתוך כל המערכת, בתוך כל מה שאנחנו מבינים, אנחנו חייבים להתבונן ולהבין שהתורה שכתובה כאן, ההגדה שקראתם אתמול, היא כרגע. אין כזה דבר היה. אין דבר כזה, זה הכל כרגע.
ופה חייבים לקלוט ולהבין את, ה, את, ה, את הפואנטה שמדוברת פה. אז הוא אומר לו, לא תשמע, הרי הוויכוח מתחיל לו כבד פה. הוא אומר לו, מה זה כבד פה? אתה יודע, לא, קשה לי להוציא את המילים, כי אני עם חצי לשון וכל הסיפור שדיברנו קודם. אז הוא אומר לו, תגיד, מי שם פה לאדם? מי שם פה לאדם? אתה לא מבין שיש פה רק בורא אחד, תדעו, זה, הוא לא מדבר אליו. הוא מדבר אליך, לכל אחת ואחד מאיתנו, שאנחנו נבין, זה, שאנחנו, כן, זה אותם שכנים, שאנחנו נבין את הסיפור. לכן זה מדובר שאתה קורא והגית בו יומם ולילה קידח, רק מתוך ההגיה והכניסה לתוך נבחי האותיות והתורה, אתה מבין את הסיפור האמיתי. וזה אנשים לא אומרים באגדות. לא אומרים. אנחנו עובדים על זה. אני הייתי שמח מאוד לעשות אולי עכשיו בכל המועד יותר שיעורים ברצף, בשביל לגוע באגדה, שנמשיך עד כל השבוע הזה, שניגע, כי תדעו, כי כשאתם עכשיו יושבים ולומדים פה, אתה גם מבין מה הקשר למצב של היום. אתה מבין איזה מלכות רשעה נמצאת פה של הפרעה של היום, ואיך מתמודדים איתו. כי אם הדבר הראשון שאתה מתמודד עם הכל, תבין, פרעה זה הבורא. ביוב, ביידן, כתבנים, זה הבורא. אין רשות אחרת. אין רשות אחרת. אבל השם רוצה שאנחנו נתבונן. אז הוא אומר, משהו שואל את משה, אתה אומר לו, מי אני? כאילו, נכון, אתם צנועים, אנשים, הרי עם ישראל ידוע, הוא קודם כל ביישן, צנוע, גומל חסדים. אז ביישן, אז הביישן, אז הוא אומר, תשמע, מי אני? אתם שואלים את עצמכם, אומרים, מי אני שאני אעשה עכשיו מהפכות? אני יכול להעיף את הביוב, את ראש המוסד, את הארצי שמרצי, ואת החלווה הזה שהעיפו עכשיו, וכל מיני צורים? את הבגץ? מי יכול להעיף? רק בורא עולם שהוא שם לך אותם. אבל אתה חייב להבין שיש לך כוח אם אתה הולך בשם השם. בשביל זה כשהוא שולח אותו, אומר לו, מי שם פה לאדם, או מי ישום אילם, או חרש, או פיקח, או עיוור, הלא, אנוכי השם. הוא אומר לך, אז בוא נגדיל את השורה הזאת. אם אתה יכול להעלות את זה, חיים, אני יודע לך, תדגיש את זה, שים את זה. ואתה... הרי מי שם פה לאדם? מי הביא את הפערה או את הפה הטוב? מי? יש פה רשות אחרת, אבל שהסיפור והחיים יהיו מעניינים, שם זה נמצא. ולכן, שהוא אומר לך, תראה, מי שם אילם? הרי שאלת אתמול נגד ארבעה בנים, דיברה תורה, זה כמו האילם? אחד שלא יודע לשאול, אילם. חרש, מה העבודה הזאת לכם? מה אתם עושים פה בכלל? אז הוא אומר לו, אילם, או חרש, או פיקח, פיקח או החכם? זאת אומרת, או שאחד, או... עיוור, אחד שלא רואה, לא, מה העיוור הזה, הפיקח הזה? זה כולם תכונות שנמצאים בכל אחד מאיתנו. גם שקראתם אתמול באגדה, אחד חכם, אחד תם, אחד רשע, אחד שאינו יודע לשאול, ארבעה אלה נמצאים אצל הרבי הכי גדול בעולם, אצל הילד הכי קטן בעולם. זאת אומרת, חכם, רשע, שאינו יודע לשאול ותם, נמצאים בכל אחד מאיתנו קודם כל. יש סוגים של אנשים כאלה שהחליטו להיות רק רשעים, או רק לא יודעים לשאול. אבל זה תכונות שנמצאים בכל אחד ואחת מאיתנו. ואם אתה יכול או יכולה להבין את הקטע הפנימי הזה, שבו אתה, אתה הוא, יש בך, כמו שהוא שואל, הרי, למי הוא מדבר? הוא אומר למשה רבנו. הוא אומר לו, תגיד רגע, אתה החכם, נכון? הוא אומר לו, מי שם פה לאדם? איפה משה, חיים? מי שם פה לאדם? תעלה לו את השורה הזאת, הוא אומר לו, אז תבינו, ואתה לך, עכשיו מה הוא אומר לו? אתה לך, אתה מלשון הזמן הזה, לך, ואנוכי יהיה עם פיך, לא יהיה איתך. תקשיבו טוב. הרי למה המשיח נקרא מסיח? זה אחד שיודע לדבר. זה לא מה שאתם חושבים. משיח זה לא מה שאתם חושבים בכלל. זה לא סופרמן, זה לא איזה אחד שיבוא לפה עם... זה ממש לא. זה אחד שהשם הולך איתו ושם לו פה לדבר.
הנה כתוב לך, הרי מי זה משה? זה מה שהוא שיהיה. ואז הוא אומר לו, אומר לו ככה, ויאמר בי, ואז הוא אומר לו, אתה לך ואנוכי אהיה עם פיך, ואורתיך אשר תדבר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נכנס באיזשהו אדם, והופך אותו, ואמרתי קודם, מי זה משה? פרעוני. מישהו שמכיר פוליטיקה, מישהו שמכיר עולם התשקורת, מישהו שמכיר את כל הדברים האלה, זה ככה הוא נראה. חפשתם משיח? חפשו אחד כזה. עכשיו, כי זה, אתה רוצה, כי נותנו לך בכל הסימנים שיש בתורה, מלמדים אותך מה שהיושיע, מלמדים אותך על היום. זאת אומרת, זה בן אדם שהפה שמדבר הוא המשיח. זה המשיח שמי נותן לו לדבר? בורא עולם. כי אם אתה חשבת את עצמך שיש לך פה ואתה כבד לשון, או אתה חכם, או אתה, מתי שאתה רוצה אתה חכם פיקח, מתי שאתה רוצה אתה עיוור לא רואה, לא יודע לשאול. ואז הוא אומר, בי אדוני ישלח נביאת ישלח. עכשיו אני עובר, עכשיו רק שהבינו, ואז מגיע למצב שבאיחר אף השם במשה, ואז למה הוא, תדעו, בכל ה... אתם יודעים כמה זמן לקח הסיפור הזה? שבוע שלם. אתם יודעים שכיתה של מלאכים, כל פעם כשמשה רוצה מדבר, תחשבו רגע על כל אחד מאיתכם, מחר מתגלה אליך מלאך השם, צבאות אומר לך, אני שליח השם. אתה בכלל יכול לדבר? תהיה מי שתהיה. מלאך עומד לפניך. כתוב בהפטרה של היום, יהושע בן נון רואה, עומד לידו איש, וחרבו שלופה בידו. אומר לו, אתה לנו לצרינו? אומר לו, אני שר צבא השם. זאת אומרת, בטח הוא ראה מישהו רגיל, כי הוא לא נבעל ממנו. רק חשוב לו, שר צבא השם, וישר וישתחו, ואומר לו, של נעליך, אותו סיטואציה, של נעליך מרגליך. זאת אומרת, ואז הוא כתוב, העיר יריחו סגורה ומסוגרת, תכף ניגע בזה ותסביר מה יש ביריחו. יריחו זה מפתח העולם, מפתח הארץ, ולכן העסק הזה מתחמם שם, אבל תכף תראו, ואמרתי לכם, סימן ברור, שתדעו שמתחיל להיות משהו בעולם, זה יתחיל ביריחו. הסוד הגדול ביריחו, מפתח לארץ ישראל, השמירה נמצאת ביריחו בשכם. וכששם נמצא לא סתם יוסף, יוסף הוא חלק העיקרי וגם נמצא בגלגל. בגלגל, שזאת האמיתית, לא הקיבוץ גלגל, אלא יש גלגל המקראית, ושמה עולה, בגלגל עולה בי"ב באב, עולה אליהו נביא בסערה שמיימה. תראו, אתמול בלילה כל אחד פתח את הדלת ולקח את הכוס של אליהו הנביא ועמד בדלת ואמר את מה שכתוב באגדה, שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך וכל מה שהמשך. ואז, אבל האמונה הזאת שכל בית בישראל משאיר את כוס אליהו, זאת אומרת, הרי מי הוא אליהו? בנבואה שקראנו בשבוע שעבר, בשבת הזאת, שבת הגדול, לא שבוע שעבר, לפני שלושה ימים, כותב, הנני שולח לכם, דרך הנביא, עובדיה, הנני שולח לכם את אליה הנביא, שהוא יבשר את הגאולה. זאת אומרת, הגאולה אמורה, אם היא תהיה בעזרת השם השנה הזאת, תגידו אמן, היא צריכה להיות בקוס הזה של אליהו הנביא, בקוס, באמונה שלך הפשוטה. אין כשהיית ילד, נכון שהיינו ילדים, היינו תמיד הולכים לראות בבוקר אם אליהו שתה מהקוס, נכון? היינו אומרים ככה בצחוק, תשמע, הוא עובר במיליונים, אז הוא השתקר, או, אז כאילו הוא רק נוגע, או כאילו וירטואלית, הוא רק תואם, אז אנחנו לא נוכל לראות את זה בקוס. מי שזוכר את זה כשהיינו ילדים. אז... אבל מבחינת הרעיון הפנימי, שאתה עכשיו יכול להבין איך כל העסק הזה מקיש להרגע הזה. עכשיו, שימו לב. אז עכשיו, מי אתמול, מי הלילה הזה של חצות לילה,
אז זאת אומרת, כוס אליהו בפתח, מי שפתח את הדלת באגדה, הוא זימן ועירה רצינות תאומית, שהוא מחכה באמת ובתמים, הוא ציפה לישועה ומחכה לאליהו הנביא. וזה פתח גדול שאליהו יגיע בעוד רגע, בעזרת השם, במהרה בימינו, בימינו אני מתכוון, ימינו, עד החג הזה. וזה לא משנה באיזה דרך. תזכור מה כותב פה הבורא. אומר, ואני ואנוכי אהיה עם פיך, ואורתיך את אשר תדבר. תזכרו, הוא לא אומר לו, אני אתן לך כוח. אני לא אתן לך צבא. אני לא פותח את הער. הרי ההתגלות הזאת, הבלתי תאומן של, של הבורא לאדם, איפה היא מתגלה? אמרתי את זה בשיעורים קודמים. היא מתגלה בקוץ. איפה? במדבר. מקום הכי לא הגיוני, המקום הכי שטחי, בקוץ. והנה, סנה, איננו הוא קל. זאת אומרת, אתה לומד על הצניעות של בורא עולם במפגש הזה, ואתה לומד על הצניעות של משה רבנו. עכשיו, הצניעות של משה רבנו, מי אני בכלל שתשלח אותי? זאת אומרת, שהוא אומר, ואז הרי הקדוש ברוך הוא לא רואה את מה שאנשים רואים. אמרנו, הקדוש ברוך הוא, שבוע הוא מדבר איתו. באים מלאכים, רוצים כל פעם לשרוף את משה, הוא מתמודד שם, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. הוא יודע למה. משה, הוא גם בוחן אותו. משה, מתוך הענווה שלו, פה מתגלה שענב פוגש את ענב. הקדוש ברוך הוא, שהוא כל יכול, שהוא בורא עולם ומלואו מהקינה הכי קטנה, מהחיידק הכי קטן, עד לפסגות הערים, וזה כלום ממה שאנחנו יכולים להבין בתפיסה מינימלית מי הוא בורא עולם. אז אבל אתה יכול להבין מהתכונות שלו, הוא ברא את העולם והחליט להיעלם, שזה הוא קרא לו עולם. הוא אומר, אני זה העולם, אבל אני נעלם בו. אני לא מראה לך, אני אומר לך, תשמע, תחפש אותי. אתה רוצה למצוא, את רוצה למצוא את בורא עולם, אתם רוצים למצוא גאולה, תחפשו אותו בכתובים. הוא מתחבא, הוא צנוע, הוא אל ענב. וכשענב פוגש בענב, זאת אומרת, הכל בתוך, אז כמובן שהקדוש ברוך הוא מפרט אותו, שאנחנו נוכל לקלוט. ענב פוגש בענב. זאת אומרת, אז הוא עוצר, כי למה כל מה שאמר משה, אני כבד פרק, כל אחד אומרים לו, תשמע, בוא תהיה עכשיו המשיח, המושיע. כל אחד יגיד, סבבה, מה אתה נותן לי? איפה עוזרים? תביא לי עכשיו עוזרים, תביא לי עכשיו צבא, תביא לי סוסים, תביא לי טנקים, תביא לי מטוסים. סבבה, נכון? זה מה שהיה מגיב כל אדם אחד. מה עונה לו משה? עזוב אותי. אני מגמגם, אני לא מסוגל, מי אני, מי אתה, מה אני, מה אנחנו? תבינו רגע מי זה משה. ואתה מתוך הדמות הזאת יכול להבין את הדו-שיח הזה, קודם כל הענב שמתגלה בקוץ. אחר כך במה אתה מוצא אותו? אתה מוצא אותו בתוך הוויכוח. ואז הוא אומר לו, תשמע, אתה שולח אותי, הרי אני הייתי שם, אתה יודע איזה קוסמים יש שם, מה אני לידם? הרי הם היו המורים שלי. אז הוא אומר לו, אנוכי אהיה עם פיך. זאת אומרת, הפה, תדעו לכם, אל תגידו משיח, אלא תגידו משיח. כשהשם שולח משיח, הוא כותב לו, אני אהיה עם פיך. לא עם הצבא, לא עם הרגליים, לא עם שרירים, לא עם שמשון, לא כוח נזירות, לא כהן גדול, לא מלך, אתה, אני אהיה עם פיך. דוד מלך ישראל, שהוא גם גיבור, אבל התהילה שלו היא בפה שלו. אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. כל המהות של תהילים, זה תדעו לכם, כל אלה שגם פה, שחברים אצלנו בקבוצה, וקוראות תהילים יומם ולילה. תדעו לכם, אתם לא יודעות איזה כוח אתם מפעילות בשמיים.
תהיו סמוכים ובטוחים, אני מייצג פה קדוש עליון, את חיים כהן החלבן, שהוא פועל פה ישועות, הוא מחזיק את מפתח הגאולה, וכל אישה כזאת שקוראת את התהילים, תיכנסו מחר לקבוצה חיים עיקר, תבקשו מבת שבע שתכניס אתכם, ותראו ישועות ונפלאות לחיים שלכם. אז זאת אומרת, אני לא צוחק, תקראו, תקחו כמה פרקים, כי דוד, בסופו של דבר, זה משהו פנימי שנמצא בכל אחד מאיתנו, הוא צריך להתגלות, כי אותה מלכות של דוד, היא באה מתוך אותו דיבור. כל הסיפור של דוד הוא דיבור. כל התורה היא אותיות, שבעצם מספרת סיפור, אבל האירועים הכי דרמטיים בתורה נוצרים מהדיבור. גם העולם נברא בדיבור. ולכן, גם כשאתה מקבל את עשרת הדיברות, אז זאת אומרת, יש גם עשרת עמקות. זאת אומרת, עכשיו, ויש גם את עשרת הספירות הקבליות, שהספירות זה מלשון לספור. אז עכשיו, כשהסופר מאחד עד עשר, אתה סופר גם את עשר המכות. אתה אומר, אתה מדבר את כל בהגדה, על כל מכה ומכה, ועל כמה היא מתחלקת, ואיך עשר הופך לאלפי מכות. אז זה נדבר ברחבה במקום אחר, כי אני בלי נדר, בלי נדר בעזרת השם, תעקבו, אני אשתדל לעשות שיעורים גם במהלך היום, ואני הולך לגוע בסודות הכי גדולים, לא אגיד הכי גדולים, אבל סודות גדולים, שאם ירצה השם וייתן לי. וכדאי לכם להיות בהזנה, כי זה דברים שלא תשמעו באף מקום בעולם, וזה כדאי מאוד. עכשיו, וגם כשכתוב שאחרי שאומר ויחר אף השם במשה, זאת אומרת, אותו רגע הוא כבר כמעט מתייאש ממנו, אבל ישר הוא מבין, כי כשאומר וחורי אף הזה, זאת אומרת, יש מלאכים שנקראים חורי אף. יש חרון ויש אף, שני סוגים של מלאכים. מלאכים שקוראים להם חרון, ומלאכים שקוראים להם אף. כששני המלאכים האלה ביחד, הם שומרים כאילו שכל מוצא פה השם, או מי שמתייחס אליו שלא יהיה חלילה, ואז הם בשנייה, אז כתוב, אבל, אז הוא ישר מבטל את החורף, אומר לו, הנה, הלא ארון אחיך, הלוי, ידעתי כי דבר ידבר, והוא גם הנה הוא יוצא לקראתך. זאת אומרת, ורעך, ושמח בליבו. זאת אומרת, בואו תראו רגע איך זה צריך להיות כמו שמבקשים מאנשים פה לעשות שיתופים. זאת אומרת, אם רעך ושמח בליבך, בליבו, אז קודם כל, אני עוד פעם מבקש, אתה אומר, חיים, תראה מי לא עושה שיתופים, תעלה לנו רשימה, תעשו, אני אומר פה, תבקשו מבת שבע שתעלה לקריאת פרקי תהילים, גם גברים, גם נשים. זאת אומרת, העניין הוא לעשות את זה אולי בנפרד בין הגברים, אבל לא משנה, לחלק את הטילים. שימו לב פה, הרי הכל נמצא בדיבור, הרי תראו, יש חמישה, איך אמרתם? חמישה, מי יודע? חמישה, אני יודע. חמישה חומשי תורה. החומש מתחלק לבראשית, מה יש בבראשית? זה קודם כל הראש, נכון? הכל בראש. קודם כל שתדע, התינוק הגיע בראשית. איך נולדת? למי אתה שייך? איפה אתה מגיע? הכל בקיצורים. מיד אחרי זה, שמות. שמות, אל תגיד שמות, אלא נשמות. זאת אומרת, בראשית זה קודם כל ההתאבות ביציאה מן הכוח אל הפועל. זאת אומרת, הכוח נמצא בבראשית, עלה במחשבה, אני מדבר קצת מושגים קבליים, אבל מבינים אותם. ואז שמות, אל תאמר שמות אלא נשמות, זאת אומרת, מתאווה הנשמה שנוצרת מאותו בסיס ראשוני של הבראשית. בראשית שמות. ואחר כך כתוב ויקרא. זאת אומרת, כשאתה, יש לך נשמה, אתה לומד כמו שכל ילד לומד, שלום, כיתה א' או גן או ישיבה או חדר, לומד דבר ראשון לקרוא ולדבר. זאת אומרת, לקרוא, קודם כל תקרא שתבין על מה מדובר. ואחר כך, הספר הרביעי נקרא במדבר. במדבר
נשמע, אבל כשאתה משנה את הניקוד, זה במדובר, זה במדבר. המדבר זה התכלית שמגיעה, זאת אומרת, יש לך קריאה, יש לך דיבור. אחרי שלמדת לקרוא, יש לך דיבור. מה הסיכום בסוף? דברים. אומר הנביא, קחו איתכם דברים. אז הוא אומר, אל תאמר דברים, אלא דיבורים. לפי מה שכתוב פה בפסוקים, קחו איתכם דיבורים. דיבורים זה העולם. פה אל פה אדבר. הוא אומר לך, מי שם פה לאדם? בכל מה שדיברנו עכשיו בדקות האחרונות. תודה, תודה לבר היקר. חג שמח לכל אלה שלא הספקנו להגיד להם חג שמח. שהשם ייתן לכם, תראו את כל הישועות בעזרת השם. כל אלה שהולכים איתנו, כל אלה ש... והנה, ופה הוא אומר לו, תראה, אני עוד פעם אומר, תקראו מה שחיים שלח, ודיברת אליו, ושמת את הדברים, אל תגיד דברים, אלא דיבורים, בפיו. ואנוכי אהיה עמי, עם פיך ועם פיו, והוריתי אתכם את אשר תעשו. זאת אומרת, שתבינו, צריכים להבין, הכל בעולם זה האותיות, זה הפה המשוחח. כשאמרנו, חוזר ואומר למי שלא שמע קודם, אותו מושג של משיח הוא הטעיה. אל תאמר משיח, אלא מסיח. מלשון תלמד לדבר, תלמד לשוחח, גם ביניכם לבין עצמכם. זה חייב להיות, אתה לומד פה מהמילים על העניין של הדיבור, אבל אני לא, עכשיו אעביר את זה. עכשיו אומר לו, אומר השם אל משה במדיין, לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים מבקשים את נפשך. ואז כל הסיפור, אבל אני רוצה להגיע, ואמרת אל פרעה, כה אמר השם בני בכורי ישראל. למה הוא מתחיל עם בני בכורי ישראל? פה תקשיבו טוב מה שיש במשפט הזה. בני בכורי ישראל, הוא בא לפרעה, לפה הרע. אתה מתעסק עם הבן הבכור של בורא עולם. בעצם מה קרה פה? הבכורה שמחר עשיו ליעקב, קיבלה ברגע הזאת פעם חותמת טאבו לעולמים. כי זה כתוב בתורה. החותם את אבו בני בכורי ישראל. ישראל מי זה? זה יעקב אבינו שנלחם בעשיו ונקרא ישראל. בני בכורי ישראל, אגב, זה לא אלה עם תעודת זהות כחולה של היום שקורא לעצמו אם הוא פלסטיני ישראלי או מוחמד ישראלי. זה שקר. ישראלי לא נמצא בתעודת זהות, ישראלי לא נמצא אצל הביוב ולא נמצא בכנסת. אלה כולם ערב רב מעורבבים. בני בכורי ישראל זה מתי מעט. אלו שיצאו ממצרים של היום. חייבים להבין את הרעיון שעומד פה. התורה מדברת מילה במילה על כל מה שקורה כרגע. פה הוא אומר, הדבר הראשון שהוא בא אליו, אומר לו, זה מחובר היסוד והפה, תכף אני הסברתי את זה בשיעורים אחרים, אבל נסביר על זה. ואמרת אל פרעה, כה אמר השם, בני בכורי ישראל, ויאמר אליך, שלח את בניי ויעבדוני, ותמהן לשלחו. זאת אומרת, פה, מתחיל, הרי במה נגמרים 10 המכות? 10 המכות נגמרים במכת בכורות, מכה עשירית, שהיא תבוא כרגע, לא להתבלבל. אנחנו עדיין בתשיעית, כולם פה בחושך. 2 סוגי חושך כולם נמצאים, חושך במחשבה, חושך בחיים, במעשים. כתוב, מכת החושך התשיעית, מי שמכיר את השידורים, אני מדבר על זה כבר
שאנחנו בחושך. יש שלושה ימים, ככה הם כותבים, במפרש, ברשי, שלושה ימים של חושך ההפעלה, סגור כמו עיוורים. לא רואים אחד את השני. לא רואים, אבל בישראל יש אור בכל מושבתם. למה היה החושך הראשון? בשביל דבר ראשון, אומר רשי, שלמה אתה אומר את מכת חושך? למה כמו היום בדיוק? יש אנשים שלא רוצים את בורא עולם. הם לא רוצים. גם יש חושך לפני חושך אפלה, תסתכל, אני לא זוכר בדיוק את הפסוק, אבל תראה את זה. איפה חיים? תעלה את מכת חושך, תראה מה כתוב. פעמיים יש חושך. יש גם רש"י מפרש שני, המפרשים בכלל, מפרשים שני סוגי חושך. החושך הראשון והחושך שנמצא כרגע, שזאת המכה תשיעית לפני מכת בכורות. אלה שרוצים להיות בנוח, אלה שרוצים את המעלית, את המזגן, לא אכפת להם שמרססים אותם, לא אכפת להם שאומרים להם לשתף, לתרום, לא אכפת להם, למה שיתרמו, למה שישתפו, אני נציל את עצמי, אולי אתה חולם בלילה, כל אלה שלא תרמו ולא תורמים ולא משתתפים ולא משתפים, אני לא רוצה להגיד בכלל מה, זה שלא תקבלו לי פה עכשיו התקפים. אלו האנשים שלא רוצים, הם סביבנו כל מקום, אלו שטוב להם לטוס לדובאי, לטוס לטורקיה, לא מעניין אותו דת ומצוות, הוא מחפר על עצמו, זורק איזה תרומה לאיזה בית כנסת, פונה איזה ספר תורה לאיזה מישהו שבכלל השאיר לו ירושה, שאף אחד לא יקרא בספר תורה, תראו מה עושה הקדוש ברוך הוא, כל אלה שתורמים לספרי תורה, שתבינו. זה עולה מאות אלפי שקלים, אם היו נותנים את המאות אלפי שקלים האלה, להקים אולפן ולהקים אפיק תקשורת שיציל אנשים או לזכות את הרבים, זה שווה פי אינסוף, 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 מאשר ספר תורה שבאחר, לא שחלילה יש לי משהו נגד ספר תורה, אבל תשימו לב מה קורה. יש יחסית מעט בתי כנסת, כי אומרת ההלכה, איפה שגרים 10 יהודים חייב שיהיה בית כנסת, זאת ההלכה. אז זאת אומרת, יש אולי 0.5% ממה שההלכה כותבת. וגם אלה שנמצאים בבתי כנסת, אוי ואבוי, אני לא בטוח שהתפילות עוברים את השנדלירים. אני אומר לכם בשיא הרצינות. למה? כל הבית כנסת, אמרנו, מחושף בדרך כלל. ברגע שהסמלים האלה של המשולשים נמצאים שם, זה כישוף. וגם הם קיבלו זריקות, וגם הקדוש ברוך הוא נתן להם פנדלים. הוציא אותם, שכחתם? עכשיו, אני אומר עוד פעם, תעלו ותשתפו את השידור. תפיצו, תשלחו בוואטסאפ, עכשיו יש לכם קבוצות, תגידו יש שידור, קחו עתק, תשלחו. מה יש לך להפסיד? מה, יעיפו אותך מהקבוצה? זה עדיף לך שטוף מהקבוצה. ויהי חושך על ארץ מצרים, וימש חושך. זאת אומרת, שני חושך. יהי חושך. על ארץ מצרים, וימש חושך, זאת אומרת, החלק השני, וימש חושך. כי, ואתה רואה את ככה, לא ראו איש את אחיו, זה אחד, זה 3 ימים הראשונים, ולא קמו, כי היה אפשר להגיש את זה. עכשיו, מה היה פה? זאת אומרת, מה היה הרעיון הזה של החושך? שהחושך הוא בעצם שהמצרים, זה בפשט אני עדיין מספר, אבל זה נמצא כרגע. זאת אומרת, החושך הראשון הוא חושך של עיוור, שהוא לא רואה. על החושך השני לא יכולת לעמוד וימש, זאת אומרת, יכולת למשש, זאת אומרת, כמו איזה גוש כזה שהקפיא אותך. זאת אומרת, למה? אני אסביר לכם רגע, בפשט עדיין, אבל שתבינו רגע את הרעיון. בחושך הראשון היו צריכים, השם הביא חיסול לכל בני ישראל, אלה שלא רצו הערב רב, אלה שלא היו בדיוק, זה המבחן שהוא עושה גם כרגע לכולנו. הוא בודק מי משתף, מי תורה, מי בא, מי שקורא בשם השם. זה ממש פה נמצא בשידור הזה. תרצו, תרצו, תאמינו, לא תאמינו, זה שם נמצא. בקיצור, אז הוא קודם כל צריך לחסל אותם, הוא קובר אותם. שהמצרים לא יראו את איך שהשם קובר את ה...
היהודים, את בני ישראל שהיו, אז הוא עשה להם חושך של עיוורים. והיו צריכים לקבור, קברו, לא יודע, אומרים 50 יצאו, אומרים 50, לא יודע מאיזה מספר, אבל שתבינו כמה קברו. וגם שם זה היה בצורה פילית. אז זה גם עכשיו הולך להיות. 6 מיליון מוזרקים עם גזר דין מוות, זה רק אם יעשו תשובה, יחלצו. אל תתבלבלו. הנה, אתם רואים את בר. 3 קבוצות, תפרסמו, יש לך וואטסאפ. מה הבעיה? אתה עכשיו תוך כדי שידור. תעלה לחבר, לבן דוד, לאח, לקבוצה, שלח. מה קרה? יוציאו אותך מהקבוצה, ברוך שפטרנו. תביא את האמת, תביא את האגדה האמיתית. אתם רוצים להיגאל או שאתם רוצים להישאר במצרים במכת חושך? תפסיקו לפחד. תתנו יד, תתנדבו, תתרמו, תשתפו, תפיצו, תספרו בכל מקום ומקום. אמרתי להם, אני, חיים יעשה לי בסוף הערב, מחר אני אקח מי שיתף, מי לא שיתף, ואיידל הנשף, זהו, חוסם אותו, גומר איתו, לא רוצה שיבוא לשיעורים, אני רוצה 10 נאמנים שיהפכו ל10 מיליארד, 10 מכות. קודם כל בוא נראה מי נאמן. זה אלה שלא משתפים, זה כבר מכת החושך. טוב, בקיצור, אז נתקדם שלב. ואז, בחושך השני, בפירוש עדיין, בים יש חושך. זאת אומרת, פה כבר קרקע אותם, לא יכלו לזוז. אבל מה? הם יכלו לשמוע. גם בראשון הם יכלו לשמוע. אז מה הוא עשה להם? אמר, תשמעו, אתם, לכו, כנסו לבית משה, מדריך אותם, כנסו למצרים. הרי אתה רואה את הכל. המצרי, ששומע את הדלת נפתחת, שומע את הדלון שם בבית, בווילה, בפנטאוזים שלהם, לא יודע איפה, על היאור, על היחטה. נכנס, הוא שומע את הכל נכנס, אז הוא לא יכול לדבר, כי הוא בכזה חושך שאי אפשר לדבר. כי זה אפשר למשש את החושך, אז, אבל הוא שומע. ומה הוא עושה? הוא פותח דלתות, פותח את הכספות, איפה המספר של הכספת, איפה נמצא הרכוש, הוא רואה פה, יש לו פה כלי זהב, פה כלי כסף. אחר כך, שלפני שיוצאים מהלילה הזה של אתמול, הם באים למצרים. כמו שהשם אמר, הבטיח לאברהם, ויצאו ברכוש גדול. איך יוצאים ברכוש גדול? אחרי שעבדת אותם 400 שנה, או 200 ו... אז אתה לוקח את הפיצויים שמגיעים לך. אז מה קורה? אז חיים, תסביר לרגינה, איך משתפים בסטטוס של הוואטסאפ ואיך. אתם יכולים לשתף גם בטיקטוק, שמיקטוק, אז זה כל המקומות שאפשר. כי אנחנו צריכים להגיע לאלה שבמצרים. צריכים להגיע אליהם, אין מה לעשות. אנשים שהם רחוקים. אתה יכול בדקה אחת להציל להם את החיים. בדקה שהוא יראה שידור. אתה לא יודע, כי הקדוש ברוך הוא, הרי אני עושה שליחות. השליחות היא באה להציל. זאת אומרת, חיים כהן רוצה והוא ידאג שזה יגיע, אבל הוא אומר, אני צריך לראות מי עוזר לי, מי באמת נותן, מי באמת תורם, מי באמת מגיע, מי באמת אכפת לו, מי באמת משתף, מי באמת נמצא עולה להר ציון. הוא רוצה לדעת מי. אתה לא נבחן, אתה נבחן בדברים המציאותיים הקטנים שאתה יכול לעשות. טוב, אתה צודק. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בקיצור, אז אמרנו, נגענו בדברים, אז זהו, בחושך השני, אז הוא אומר לו, תשמע, הוא שומע, פותחים לו דלתות, הוא לא יכול לדבר. הוא מבין שזה העבד שלו, כי לכל מצרי יהיו עבדים. אז הוא אומר, יופי, השם ישמור אותך. אז אני אומר לבר, אז הקטע הוא שברגע שהם באים לצאת בחוש גדול, אז המצרי אמר לו, הוא אמר לו, תשאיל לי פה, אני צריך את $100,000 שיש לך בכספת. הוא אומר לו, אין לי, מאיפה אתה יודע שיש לי? אז הוא אומר לו,
נכנסתי הביתה, ראיתי פה את זה, עכשיו אנחנו צריכים לצאת, אז תן לנו, הולכים לזבוח לאלוהינו. המצרי לא היה לו ברירה. את כל הכספות, את כל אלה פתחו, זה עדיין בפירוש הפשוט. אבל בפירוש היותר עמוק, וימש חושך, נמצא כאן כרגע. אתה, מי שהיה בבית בתקופת החרטרונה, שבו בן אומר לאביו, אבא, תיזהר, אל תיקח חיסון. אבא זורק את הבן מהבית. זה חושך שאפשר למשש. כשבאים ואומרים, החרטרונה זה שקר של הביוב ושל הסדר החולני החדש שנועד להרוג אותך, מביאים להם אלף הוכחות. בקיצור, הוא מביא הוכחה אחרי הוכחה, ועוד הוכחה עולה, ועוד הוכחה עולה, אבל זוגות, הבעל מקבל, האישה לא, או ההפך. הילדים בורחים מהבית. שימו לב, זה למשש חושך. זה להרגיש את החושך המחשבתי. כשאדם נמצא חשוך במחשבה, אתה לא כל כך רואה עליו, אתה נוסע איתו באוטובוס, רואה אותו ברחוב, אומר לו שלום לשכן, מתי גילית אותו? מתי אתה יכול למשש את החושך שהוא נמצא בו? שהוא שונא אותך בגלל שאתה לא לוקח זרקיה? שהוא לא מסכים, זאת אומרת שנוגעים לך, ממשל נוגע לך בגוף, ואתה מאשר את זה? ואומרים לך בפנים שהכל שקר. הרי אחרי שנה יצא והסבירו, הסבירו שהם שיקרו, הם שיקרו, לא יעזור כלום, ואותו ראש ממשלה, במקום שיעיפו אותו עם כל ה-120 שקרנים, וכל הראשי ממסד, הייתם צריכים להוריד להם את הראש, כי הם שיקרו. אז אתם משאירים אותם בצבא, עכשיו הצבא, הרמטכ"ל, זה שעכשיו הרג הלך לנופש, וראש הממשלה הלך לנופש, וטבחו פה באלפים, וכל רגע שבעיר עזה יש, הם רוצים להגיע ל-666, הרוגים, חיילים, לתת קורבן למולך, מי שלא הבין. 606 עד הרגע הזה, ככה הם פרסמו היום, 606, זה כבר קרוב. אתם יודעים שהם עובדים על השלוש אישיות. אני אומר, אלה שערים, אני מדבר על המיליון שלא לקחו זרקיה. הרי אלה שלקחו, כמעט כולם מסכימים שרימו אותם, ושהאבא שלהם או אמא שלהם או אח שלהם מת מהזריקות. לא יעזור כלום. זה היה רצח עם שקורה בזה הרגע. אבל אל תשכחו, אין רשות שנייה. זאת הגזרה של 6 מיליון מוזרקים קיבלה אישור מלמעלה. וזה מפחיד, כי וימש חושך, לפני ימש חושך, הרי שואלים בנביאים, מה קרה לעם הזה? מה קרה? כתוב גם בתורה, למה השם מתעלל בו? הרי אתם לא שמים לב מבריחה לבריחה, והכל במוח, בדיבור. אבל מה הבעיה? אין אנשים שיודעים לדבר. כל אלה שמדברים ברשתות, כולם, אני אומר, 99.9. אתם יודעים מה? 99. כולם שייכים לממסד נקודה. ולא משנה אם הוא משדר מהבית או מהרכב או מהאוטו, כולם ממסדים. כולם. אין מה לעשות. כולם, כולם, כולם. תגיד לי, הוא בחור טוב, והוא, כולם בחורים טובים. מה, מהממסד הם לא בחורים טובים? מה? בחורים טובים. אבל שלחו עכשיו חיילים למות. כל רגע שולחים. למה שימותו? למה 200,000 איש לא נמצאים בבית בפסח? אתם יודעים כמה עסקים מושמדים? אתם לא יודעים, כי התשקורת שייכת ל-10 המשפחות המחורבנות האלה. זה 10 הספירות, אני לא רוצה לדבר, אני אומר שתדעו, כולנו חיים, אמרנו, הפרעו של היום זה התקשורת, זה הפערה. ואומר לך הבורא, אתה רוצה משיח? לך תלמד לדבר.
ואז השם יהיה עם פיך, תבוא עם השם. הם הורגים אותם בצורה שיטתית. אני רוצה רגע שתבינו, כל החיילים בישראל, כמעט כולם מוזרקים. המוזרקים זה לאו דווקא בשם שנקרא חרטרונה, אלא זריקה של רופא שיניים, זריקות שקיבלת בגיוס, זריקת טטנוס, וכל מיני זריקות שהחובש מכניס לך, והחובש עצמו לא יודע במה הוא מזריק אותך. עכשיו, כל הזריקות האלה בעצם הופכים אותך, או את החייל בשטח, למקלט ומשדר. יודעים כל רגע נתון, בלי שום טלפון, איפה הוא בדיוק נמצא. לכל המוזרקים זה ככה. יש לי תוכנה, אני יכול להראות לכם, אני הוכחתי את זה כבר, ואני לא צריך להוכיח לאף אחד. אני יכול באמצעות תוכנה, וגם כל אחד שיחפש ימצא את החומר. יש תוכנה, כל המוזרקים בשתי מטר לידי, עד האלף מטר, משדרים לי לתוכנה. עד איפה שהבלוטוס, לא אלף מטר, אבל עד איפה שהבלוטוס קולט. סיפרתי לכם בעבר, הייתה בחורה שעבדה במרכז הסייבר הכי חזק בעולם. והיא הייתה מאזינה לשידורים, לא עכשיו, לפני כמה שנים. ונתתי לה את התוכנה, היא אשת סייבר. והיא צחקו עליה בעבודה, כי הבוס שלה, הישיר, זה אותו בילם. אז לקחה את החבר'ה שלו, ואמרה להם, תראו, בתוך הזריקות שקיבלתם, יש חומר עם מספר זיהוי שאפשר לזהות אותך. אמרה לה, מה את עושה, צחוק? עכשיו שתבינו, זה מומחי סייבר, זאת אומרת, אנשים גדולים בביטחון של זה. מומחי סייבר ברמה הכי גבוהה שיש. אמרת להם, בוא נעשה, אני אמרתי לה, אז בזמנו, בואי, ירדה איתם למקלט, 5 קומות מתחת האדמה, אמרות, יש קליטה? אין קליטה, לא קולט. פתחה את התוכנה, כל אלה שהיו לידה, מי שלא הוזרק, שידר מספר. מי שהוזרק, שידר מספר, מי שלא הוזרק. אז היא אומרת, לא הנה, התוכנה גם אומרת, נמצא מטר ממך, 2 מטר, 1.5 מטר, חצי מטר. עכשיו, אז זאת אומרת שהחיילים בעזה או בצפון, הם משדרים. ואת התוכנה הזאת, הרי עשו חיל המודיעין, החרת הזאת, שהם בעצם מוכרים את כל החיילים שלנו. אתם לא הבנתם את העניין? זאת אומרת, החייל משדר. מקבל מחמוד עם ילד בן 10 או 12 או 17 עם RPG. אומר לו את הנקודה המדויקת שנמצא החייל המתוק הזה שקיבל רק זרקיה. הוא מכוון בתוך חלון, טק, מוריד את כל הטנקים החיילים שמשדרים. אתם מבינים שמוכרים אתכם? אתם מבינים שהם נמכרתם? שאסתר לא סתם אומרת לחשבירוש, לבורא עולם, נמכרנו אני והמיקי, מי מכר אותנו? אתה לא רוצה להתעורר להבין שנמכרת? אתה עכשיו משדר. כל מוזרק משדר. יודעים כל על פית שנייה איפה אתה נמצא, אתה לא יכול לברוח מהם. אז אתם חייבים להבין שכל הדברים האלה שקורים צריכים לתת לך תובנה שכרגע בעיר מחורבנת בשביל להציל פחות מ-200 חטופים ארגו 600 חיילים ועוד כ-20 אלף פצועים. זאת אומרת, הם מתקרבים ל-10-15% מכוח הצבא הסדיר, או הצבא הלוחם. זאת אומרת, מקצצים לכם, לנו, לאחינו, לחברים, לבנים. כל חייל כזה שמת, הוא נרצח בדיוק כמו בזרקיה, בדיוק. רוצחים אותם באמצעות, עכשיו עוד מעט יגיעו גם לחס וחלילה, זה התוכנית שלהם, ברגע שאתה משדר, יודעים בדיוק איפה אתה. ולא רק זה, אם אתה משדר מקלט, יש שלט מיוחד שאפשר לשלוט בך, לא הבנת? כל המחלות שאתה מכיר, זה הפנס בחוץ, זה הממיר בבית, זה הטלפון שאתה מחזיק, זה המסך טלוויזיה שאתה יושב לידו, אלו כל המחלות, תוסיף לזה, לכל התדרים שמרסקים אותך, תוסיף את הריסוסים,
אתה בגטו הכי גדול בעולם, בלי שאתה בכלל מודע. זאת אומרת, המכת חושך, שוימש חושך, נמצאת פה בעם כמעט שלם. אני היחידי בישראל שפתחתי את הנושא הזה ראשון, ואני עושה את זה כי השם, כי הרבי חיים כהן חלבן שלח אותי, ובאתי להציל אתכם. ובאנו להציל פה אנשים. ואתם צריכים להיות חלק מהעניין הזה של הצלת האנשים. אתה צריך לתקוף את המים המותפלים, את המזון המונדס, המזון המורעל, שאין לך, אתה הולך, אתה מסכן. אתה, יש לך רק אוכל מהסופר, כי זה הדבר היחידי שלימדו אותך. תקנה סלט של שטראוס, סלט של אוסם, שני מלכי הרשעה. זאת אומרת, אתה אין לך, אתה, אנשים הולכים על אוטומט. אותו חומוס, אותו קולה, אותו זה, הכל שייך למי שמרעיל אותך. ולמה אתה לא מתעורר? למה אתם אנשים, גם אלה המסכנים שהעיפו אותם מהבית, למה הם לא מתעוררים? איפה שמעת שמוציאים 200, אני אומר, זה גזירת הבורא, אבל הוא רוצה שתעוררו את האהבה מלמטה. הוא רוצה התערות הדלטטה, הוא רוצה שמלמטה, מהאנשים שקשה להם, עם המחשבה. זאת אומרת, אני לא יכול לסמוח כשאני יודע שיש פה 200 אלף איש בלי בית, בלי פרנסה. כשאני לא יכול לסמוח כשאני יודע שהסינים כבשו פה את כל המנידה. אני לא יכול לסמוח כשאני רואה 120 מפגרים, שאישור לזה שהם מפגרים, יוצאים לפגרה. זאת אומרת, אתה יכול לסבול? למה אתה שמת בראש שלך מפגר? למה אתה שם ביוב? למה אתה שם את כל הצרות האלה, למה בלעם הזגג שולט פה בכל מוקדי הכוח? למה יש לו פה מפעלים שמייצרים יתושים שבאים לעקוץ אותי כל דקה ואני שותק? למה אני מסכים לכל הרעלים האלה שיש באדמה ושמוססים מהשמיים ומהארץ, בכל פרי, בכל הגווניה? אתם לא מבינים שרק הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם? שזה פילי פלאים, ורק על זה כדאי לך לקום בבוקר, להתפלל, להניח תפילים, להגיד אבא תודה. על זה שעם כל מערכות החיסול האלה, הקדוש ברוך הוא עוטף אותנו, בני בכור ישראל. אתם צריכים להודות ולשבח. החג הזה זה הזמן, אל תאבדו אותו. נשארו פה פחות משבועיים. לבקש את אליהו הנביא. הנני שולח לכם לפני בו יום השם הגדול והנורא את אליה הנביא. היום הזה גדול ונורא, והוא הולך לבוא בחשבון לא רק עם האויבים שלכם, אלא עם עם ישראל עצמו, שלא יקשיב לשיעורים האלה, שלא יקשיב לעזרות, שלא תרם, שלא נתן, שלא בא ושיתף אפילו להציל אחד. אתה לא יודע כמה הולכים להשאיר פה. אתם לא יודעים. אני גם לא יודע. הלוואי יישארו. אתם מבינים מה קורה בכלל? מבינים את המצב? יש לכם איזה השגה במצב שמתקיים היום? זה עכשיו המכת חושך. ואחריה, מכת בכורות. כשהוא אומר, בני בכורי ישראל. אז עכשיו אני אסביר לכם על מכת בכורות. בדיוק איך היא נראית ומה היא בעצם. פה, אומר לך, בדבר ראשון שתגיד לפרעה, בני בכורי ישראל שלח את עמי. אומר הקדוש ברוך הוא לכל הרוצי ילדים, לכל הזבלים האלה בעולם שמחזיקים את העולם, שלח את העם הזה. בני בכורי ישראל, תדע לך, שבגלל ששלחתי, אמרתי לך, זה בני בכורי, ולא שלחת אותם על הרגע, אני אקח לך את כל הבכורות במצרים, איזה מכת בכורות. בכור מול בכור, ואין בית שאין בו צעקה, אין בית שאין בו מת. זאת אומרת, למה זה ככה? בוא ניקח רגע ונבין, למה מכת בכורות נעשית, ואיך היא נעשית. תקשיבו טוב. לא תשמעו את הדברים האלה, וכדאי מאוד, תשמעו את השיעור הזה יותר מפעם אחת, זה שיעור תורה, בסופו של דבר,
שתורה היחידה שמדברת בין התורה של ההגדה ב-A לתורה שקורית ברגע הזה. זה רק שליחות אחת, יש רק לבן אדם אחד, מביא את התורה עם הזמן שלנו כרגע. זאת שליחות. ואתם חייבים להיות חלק שותפים בשליחות. שכרכם גבוה מאוד עד לאין שיעור. לכל מי שתורם, לכל מי שעושה, לכל מי שמשתף אפילו, לכל מי שעולה להר ציון, כל מי שקורא תהילים, מי שנמצאים ומפיצים דברי אלוקים חיים. עכשיו אני אסביר לכם מה עם הכת בחורות. יש הרבה מה ללמוד בתוך הסיפור של מצרים, וזה הזמן ללמד וללמוד אותו לא בשום צורה ואופן שלמדתם אותה עד היום. עכשיו אני אסביר לכם מה קורה במכת בחורות, ואיך בעצם היא נעשתה. תשימו לב, כל מכה ומכה שהביא בורא עולם, הם פרו הביא אותה בפני כל השרים וכל הערב רב והחרטומים למיניהם, וכולם ידעו מכה אחרי מכה, איזה חוכמה יש גם בכל מכה. כי כל המכות האלה באו להראות איך השם שומר על ישראל. יראה להם לא בחוש, יראה להם את זה כבר במכת דם. כשהם מוציאים, זאת אומרת, משה כבר בא ורמז להם, לא יאמינו לך, קח כוס מים, קח, תוציא כמה טיפות ותראה איך אתה הופך אותם לדם. אני רק רוצה להגיד ולהעיר באלף, שכמעט כל המכות, חוץ מכינים, ידעו המצרים החרטומים לעשות. אבל לא באותו כוח, הם רק יראו שהם יכולים לעשות. ובכינים הם באים אומרים, אצבע אלוקים היא. אצבע, זאת אומרת, מתוך ה-10 אצבעות, שיש לנו 10 אצבעות, יש 10 מכות. אז אומרים, אנחנו לא יכולים לעשות אצבע אלוקים היא. אבל אומר, את היד הגדולה אשר עשה השם על הים במצרים. ראו את היד הגדולה. זאת אומרת, מאצבע זה כבר הפך ליד. אבל מה קרה פה במכת בכורות? כל מכה ומכה, משה מגיע. עכשיו שתבינו, כמו שהיום יש אינטרנט, או יש היום ברשתות חדשות, בכל בית ידעו, וואלה, בא לצן, בהתחלה אמרו, בא לצן, שהיה פעם פרעון, היום קוראים לו משה, והוא מאיים עלינו בכתבם עם איראן. בדיחה, כן. הוא מאיים עלינו בבקת דם, יפור לנו לדם, מחר יעשה לנו זה. וואלה, מכה ראשונה, שנייה, שלישית. כל מה שמשה אומר, וכמה שפרעו חושב שהוא מתחכן. הרי למשל, הוא מביא לו את מכת ברד. אז הברד לא משמיד לו את כל היבול. נשאר לו עדיין את החיטה, כל מה שהיה קשה, הקוסמת, האלה, נשברים מהברד. אבל החיטה וכל אלה הרכים יותר, הם רק מתכופפים מהברד, הם לא נשברים וממשיכים לגדול. אז מכת הברד, והשם עשה את זה בכוונה, הוא לוקח להם את הכל. אז פרעה אומר, רגע, הוא עושה חשבון בלזקים, הוא אומר, רגע, מעלה ורואה במכה הזאת, עושה חשבון שבעצם החיטה נשארה, אז יש אוכל. זאת אומרת, לא הרגת אותנו. כאילו יש כל החיטה במצרים, ובמצרים יודעים לגדל חיטה, בעולם כולו, כמובן לא מדובר רק עליה. ואז הוא אומר, יש לנו מחסנים, יש לנו זה וזה, והברד לא. אבל הוא לא לקח בחשבון שהמכה אחרי זה זה הרבה. כי פה הוא שמח, הוא כאילו מחייך. הוא אומר, רגע, טוב, האלוהים שלכם, עובדה שישיר, זאת אומרת, אני עדיין במצב טוב, יכול אם לא יש חיטה, יש לחם, אפשר לחיות מפיתה ביום. הוא לא יודע מה מחכה לו.
הוא רק זלזל, כי נתן לו עוד צ'אנס לעוד מכה. ואז הוא לא ידע מה הוא מחכה לו, הוא מביא לו את ההרבה. ואז ההרבה בא ומחסה לו את כל מה שלאישיו. זאת אומרת, וגם שם הוא פתאום כל החיוך נמחק לו מהפרצוף, מה שתקרא כל האופטימיות פתאום במדדים שלו, וואו, הנזקים עכשיו רציניים. אז הוא אומר, טוב, אתה יודע מה? אני אתחכם עוד פעם לבורא. עכשיו הבאת הרבה. הרבה זה דבר שהוא גם קשר, אגב. אומר, מה הבעיה? לא יהיה לחם, יתגנו הרבה. הלכו ותפסו את כל ההרבה. פרעה נתן הוראה. לא את כל, כמה שיכלו. מהרבה שמו בחביות, החמיצו, עשו מזה מעדנים, אתם יודעים, צ'יפסים. מוכרים במצרים צ'יפס הרבה. אבל מה קורה? אז הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, הם חשבו להתחכם. בלילה אחד, כשהוא מבקש ממנו, תוציא ממני את המכה הזאת, של הרבה. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? מוציא את כל ההרבה. מה זה הרבה? זה החגבים הגדולים האלה. בכמות, אתם יודעים, שהרבה מגיע, אתה לא רואה שמיים, נהיה חושך. כמו להבדיל לעננים האלה. אז מה עשה פרעה חשבון? אמר, טוב, אכל לי את החיטה שנשארה, אבל נאכל את הרבה עצמו. והתחילו לאסוף במחסנים הרבה. עכשיו שימו לב מה קרה פה. ביום האחרון שהוא מתחנן, אז משה אומר לו, טוב, הנה, שיכול לראות את הארץ ואכל ואת יתר הפלטה שהוא השאיר להם במכה הקודמת, אני אשאר לכם מן הברד ואכל את כל העץ הצומח לכם מן השדה. עכשיו שימו לב מה קרה. פרעה תכנן שהוא יאכל את הרבה. מה זה אוכל? מה, בסינים לא אוכלים את כל הג'וקים, את כל... גם הם סינים, אז הם אוכלים את הרבה. מה קרה פה? ביום שמשה מתפלל, תסיר ממני את המוות הזה, נעלמים הרבה. אבל בהתחלה צריך... היה רוח קדים, ואחר כך בצד שלוקחת אותו, כתוב רוח חזקה. זאת אומרת, למה היה צריך שני סוגי רוח? אז שימו לב מה קרה. הקדוש ברוך הוא אומר אלה חכמים, בוא תראה את החוכמה שלהם מתבטלת. כל ההרבה שהיה במצרים לא נשאר אחד. זאת אומרת, נפתחו כל החביות, כל המחסנים. כל מה שתפסו המצרים ושמו במחסנים, טונות של טונות שיהיה להם אוכל, יצאו ממצרים. תביא את מכת הרבה ונראה להם את זה. בכתובים. זה לא לפניי, אני תכף חזר. אבל בקיצור, אז מה קורה פה? תבינו כמה דקויות יש בכל דבר. אז מה קרה פה בעצם? הקדוש ברוך הוא את אומרת, ברוח הקדים נשא את הרבה, אבל איך אחר... עכשיו תביא את השורה האחרונה. מה קרה כשהם יצאו ממצרים? כתוב רוח חזקה. מאוד. תעלה את זה רגע, איך הם יצאו הרבה. עכשיו, ולמה? פה לא הייתה, כאילו, הקטע בשביל להוציא מקופסאות שימורים, מחביות, את הרבה. הכל נפתח, וכל הרבה הסתלק. אז תגידו רגע, מה היה פה מעל הטבע? כי כל הניסים שעשה הבורא, הם היו בתוך הטבע עצמו. זאת אומרת, לא הייתה פה תחיית המתים. אלא מה היה פה? כל הרבה שנשאר, הלך והביא את ההרבה. הנה, ויהפוך, אדוני, רוח ים חזק מאוד. וכתוב, וישא את ההרבה ויתקעו ים הסוף, לא נשאר הרבה אחד בכל גבול מצרים. תקשיבו מה כתוב פה. אחד לא נשאר. זאת אומרת, מה קרה? ההרבה החי הלך
והביא את הגביעות של החבר שלו, של האלה שהיו בקופסאות, ובכל מילימטר במצרים שאגרו את החיה הזאת, את השרץ, שנקרא הרבה, הוא סחב איתו. עכשיו, בגלל שהיה לו קשה לעוף, כי הוא סוחב אחד, שתיים איתו, הקדוש ברוך הוא עשה לו רוח ים חזק מאוד. קודם הוא הגיע ברוח קדים, לא חזק. כי למה? והיה צריך לישא את הרבה ויתקעהו ימה. זאת אומרת, לא נתן להם ליהנות ממה שהם חשבו שיהנו. אני ידעתי לכם פה רק עוד טעימה, ותראו כמה זה מופלא והשתבח הבורא, איך הדברים האלה קורים. אז הרבה בעצם, אתם יודעים שהוא נקרא חילו של הבורא, כתוב וישרוק לחילו. והניסים שהוא יעשה לנו, אלה יהיו דברים קטנים, למרות שזה גם דברים עצומים שאנחנו מדברים. אבל עכשיו אני רוצה להגיע למכת בכורות שבה דיברנו, בני בכורי ישראל, בכור מול בכור. ושימו לב שזה גם נעשה בטבע. כל מכה ומכה הודיעו. הודיעו בתשקורת של מצרים, בעולם כולו, ב-CNN, MSN, FSN, כל הערוץ 2, ערוץ מצרים, ערוץ האילומינציים, הכל בסדר. מודיעים. עכשיו, האלה קולטים, הבחורים במצרים קולטים, הולכים להרוג כל בחור בארץ מצרים. אז מה עושים? הולכים לפרעה, אומרים לו, תשמע, לא רוצים למות. כל מכה שהוא אמר, הוא קיים. מה אנחנו על הכוונת? אומר לו, פרעה לא מסכים. הקדוש ברוך הוא מקשה את ליבו. באים הבחורים, ואומרים, יוצא בתקשורת, איחוד הבחורים של מצרים, אומרים לו לפרעה ככה, בחצות הולכים להרוג את כל הבחורים במצרים. עכשיו, בחור זה קודם כל אותיות ברוך. הבחור הוא בעצם בצד הרוחני, בעצם אם לא יהיו בחורים במצרים, מצרים מבחינה רוחנית קורסת. מצרים, נדבר, זה כמו ארצות הברית של היום, כמו רוסיה, ביחד עם כל המעצמות, היורו ושמור. בלי בחורות אי אפשר לקשף, בלי בחורות אין ברכה. בחור אותיות ברוך. ולא סתם עשו, יש הרבה מה להרחיב עוד על מה זה בכור, ומה הכוח שלו, ומה העסק הזה, ולמה העניין של עשיו עם הבחורה, יעקב, אבל זה שיעור אחר, בעזרת השם עוד בפסח. מגיעים הבחורות לפרעה, הרבה מהם קצינים בצבא שלו, הרבה מהם מחשפי על, הרבה מהם בכור, זה בכור. הולכים לפרעה, שמע, אם אתה לא משחרר אותם, אנחנו לא רוצים למות, אנחנו הולכים להילחם בך. ומה שקרה היה מרד גדול של הבחורים במצרים, והם חיסלו חצי ממצרים, הבחורים עצמם. מה נשאר לבורא לעשות? את אלה שנשארו לנקות. הבחורים עצמם חיסלו את רוב מצרים. זה מכת בכורות. אז שרק נבין איפה אנחנו נמצאים ואיפה אנחנו חיים במכה הזאת ולמה העסק הזה נמצא. במכת בכורות. בעזרת השם תגיע בקרוב. מה זה בעצם אומר? כשהשם אומר, זאת אומרת, אנחנו יודעים על הגאולה, גם הרבי מלובביץ' דיבר על זה, שהגאולה הזאת תבוא בדבר אחד, כמו מכת בכורות, וסכסכתי מצרים במצרים. זאת אומרת,
הנחש יקיש אחד את השני. איך עושים את זה? בדרך הזאת. איך תבוא הגאולה? איך תהיה מלחמת הגוג האמיתית? זה שמישהו אחד יעשה את הטעות הראשונה, ואז הם יפילו אחד את השני. הביוב את מוחמד, והמוחמד ברח את ההוא וההוא, וכל המוגלט יצא החוצה, ואז הם יתחילו לחסל אחד השני בתוך הצבא, כל הראשים יתחילו להורת אותי, השופט עכשיו יורם שקד, הרי אם אני חשפתי אותו, עכשיו הוא יבוא ונגיד יעמיד אותו למשפט בעזרת השם עוד רגע, אז הוא יחשוף את כל מי שהוא יודע, ואז סכסכתי מצרים ומצרים. אז תדעו שככה תיראה הגאולה. היא ככה תיראה. יסכסכו בין השופטים בבגץ לשופטים בשר המשפטים. יסכסכו בין ההוא וההוא וההוא. אז רק שנדע, אם אנחנו, עזבו מצב של מאמינים. אמונה זה עדיין שטחי. אם אתה לא בא לתוך כל המערכת הזאת של גאולה, מתוך ידיעה ברורה שהיא עומדת לקרוא, ואין לך צל של ספק אלא רק בעיתוי, שהקדוש ברוך הוא יחליט מתי. שאמרו לך, שאמרנו בתחילת השיעור, אתה עומד בבית דין של מעלה, כל נשמה שיוצאת, שאלה ראשונה, ציפית לגאולה? אם אין לך מה לענות, אתה צריך להגיד, מה זאת אומרת ציפיתי? כל רגע ורגע חיכיתי לו שיבוא, ויש לי דוקומנט. אני חדור ידיעה, לא אמונה. אני חדור ידיעה, כי אמונה זה דבר שיכול להיות או לא יכול להיות. גם הוא שמאמין בעבודה זרה שלו, מבחינתו זה העולם שלו. עזוב את שלב האמונה, תגיע לשלב הידיעה. ידיעה ברורה לפחות לפניך, שכל מה שכתבו הנביאים או מה שכתוב בתורה הוא נצח נצחים. כתוב כי נצח ישראל לא ישקר. יש עכשיו את העניין עם נצח יהודה. נצח יהודה זאת, זה גדוד שהוא מבחינת הרעיון רצו להראות לך, איך מראים לך תרגיל במנהיגות? להראות לך מי שולט פה? אומר לך, תשמע, הגדוד הזה יותר לא מקבל נשק, לא מקבל כדורים, לא M16, לא זה. זאת אומרת, הוא צריך ללחם עכשיו עם רוסי, עם קלצ'ניקוב. למרות שזה אחלה רובה, מניסיון אני מדבר. יותר שווה מכל האלה. עכשיו בקיצור, אז לא נותנים להם עכשיו את הנשק של האמריקאים ולא כל מה שקשור לאמריקה. אז זה מצד אחד משמח, מראים לך את האמת, מי שולט במנידה. סנקציה על גדוד שמתעלל בפלסטינים? החייל שיצא להילחם בפלסטינים מת בגלל בגץ, בגלל הביוב, בגלל ה-120 מטומטמים, בגלל שר הביטחון, שהוא שורש אמן. מה זה שורש אמן? הוא אומני. אומני זה להיות אמן. אני מרחם על אכזרים שלפני רגע שחטו אותי, גרמו לי כאן את המנידה. אני מרחם עליהם. אני שולח אותם לבית חולים. אני שם עליהם שומרים. אני מביא את הבגד שייכנס לראות איזה סטייק הוא מקבל עם אנטריקוט. Well done. תקשיבו טוב, תתעוררו כבר עם שלו, תאירו את האנשים כבר, נמאס לדבר על זה. אם אתם לא רואים שכל האומניות הזאת, זאת אמן, זה שהאם ריקה כועסת על נצח יהודה, זה לא סתם נמצא בשם. תדעו, מה שמנצח את המלחמה, אני אהיה עם פיך. רק שהשם יהיה עם הפה שלכם, ותדעו, קחו את הסרטון הזה, תחתכו אותו, בקטעים שהם מדברים, שלחו, תכניסו להם את זה למוח. אל תפחדו מאף אחד. אנחנו עושים שליחות אלוקית. אני אהיה עם פיך. וזה צריכים להגיע לכל החורים האלה שלהם.
כל מאורות הנחש לגרום להם שיסתכסכו אחד בשני. זאת תחילת גאולה. אל תצא, אתם חושבים שתשבו בבית, תתפללו, תבקשו. זה לא יעזור לכם כלום. הקדוש ברוך הוא כתב בבראשית, את אשר ברא אלוהים לעשות. לא ביקשו ממך שתבוא עם מיליונים. לא ביקשו ממך שתבוא עם צבא. יש לך 1,000 שקל, אתה חייב. אתה חייב לעשר, אתה חייב. אתה לא מבין שהגאולה נמצאת, אני יכול להוכיח לכם, וואו, שכחתי מזה. הנה רגע, בשבת הגדול שמדברת על הגאולה. בוא, אני חייב להקריא לכם איזה שניונת, איפה זה רגע. אתם חייבים לראות הפטרת שבת הגדול. אתם חייבים לראות הפטרת שבת הגדול. איפה הגאולה נמצאת? תקשיבו טוב. רק שניונת. אם אתם תשבו ולא תעשו, רגע, תראו רגע, איפה שבת הגדול? תקשיבו טוב, אני מבקש מחיים, אני כבר מנצל את הזמן של השידור, שנעשה מזה קליפ, שאנשים יבינו איפה הגאולה נמצאת. זה בספר הנביא מלאכי, שהוא גם מדבר על הגאולה. ג' ד' כף ד'. וערבה לאדוני מנחת יהודה וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. וקרבתי אליכם למשפט והייתי עד. ממהר במחשפים ובמנעפים ובנשבעים לשקר ובעושקי שכר שכיר אלמנה ויתום ומתי גר ולא יראוני אמר אדוני צבאות. אתם יודעים על מי הוא מדבר? על כל השופטים, עוכרי הדין בישראל, על כל מי שמחזיק במשרה שיפוטית או שלטונית. והוא אומר, הכל אחרי זה כישופים. עד ממהר במחשפים ובמנעפים. נעוף זה כל מי שיש לו, הוא מכיר את הנעוף, תפתחו את הדפים של הפיסטו, כל בחורה ערומה, כמעט כל בחורה, זאת אומרת אינסטגרם, כל מה שאתה רואה זה רק נעוף. זאת אומרת אתה חי בעולם של נעוף. ונשבעים לשקר. אתם יודעים שכל התצירים של עדות בישראל הם שקריים, וכתוב שאם אני אשקר, אני יודע, אני הבאתי אנשים שהוכחתי שהם משקרים, אבל אמרו לי, לא, זה רק כתוב בחוק, אבל לא עושים עם זה שום דבר. שתבינו. אז זאת אומרת, אז כולם משקרים. הנה, ראית? את זה, את המעשר והתרומה, את זה תגדיל, את זה צריכים לעשות, לפרסם את זה בכל העולם. עכשיו תראו, כי אני אדוני לא שיניתי, אני לא משנה את מה שאמרתי, ואתם בני יעקב לא קיליתם, זאת אומרת לא הרגתי אתכם. למימי אבותיכם סרתם מחוקיי, זה קורה גם כרגע, מימי אבותיכם סרתם מחוקיי ולא שמרתם. ואז הוא אומר, שובו אליי ואשובה אליכם. הרי זה קוראים בשבת הגדול, שזה לפני זמן הגאולה, שזה היום. אמר אדוני צבאות, ואמרתם, במה נשוב? אתם שואלים, במה נשוב? מה צריך לעשות שתביא גאולה? במה נשוב? תשמעו מה הוא עונה. היקבע אדם אלוהים, כי אתם שמרתם, שוב אליי, כי אתם קובעים אותי. ואמרתם, במה קבענוך? במה? הוא אומר, המעשר והתרומה. במערה אתם נאורים ואותי אתם קובעים הגוי כולו. זאת אומרת, כל הגאולה כולה,
כל גאולת עם ישראל נמצאת לפי הנביא הזה שמדבר על הגאולה, על התשובה. תקשיבו טוב. המעשר והתרומה. זה לא סתם שייך למה שחיים מבקש ממכם פה כבר שנתיים, בלי שרק מעטים זזים. מעשר והתרומה. החוק בתורה אומר, גם אם אתה מקבל ביטוח לאומי 1,000 שקל, 100 שקל לא שלך. ואין לך מה לאכול, לא שלך. קיבלת 10,000, אתה ואשתך 1,000, אתה חייב להסיר. אתה חייב לתרום. חייב. אם אתה רוצה להיגאל, אם את רוצה להיגאל, אל תשחקו בזה, הוא אומר, בחנוני נא בזאת, המצווה היחידה בכל העולם כולו, שהשם אומר, תנסו אותי, בבקשה תבחנו אותי. כל המצוות אין להם, אסור לך לבחון את השם. פה הוא מבטיח לך בשבת הגדול על גאולה, תיקחו את המעשר, עכשיו ניסן, כל השנה שלא הסרתם, כל השנה, תקשיבו טוב, אנחנו ועם ישראל וגם אתם זקוקים לקופה של מזומנים שנוכל לפעול. והקופה של מזומנים צריכה לדבר על מיליונים, לא על אלפים ולא על חי שקלים. צאו מזה, מי שבסרטים האלה שלא יהיה פה. כי אי אפשר לחיות בישראל פחות מ5,000 שקל או 10,000 שקל לזוג. אז זאת אומרת, 10,000 שקל נכנס לך. אם אתה לא מעשר, אתה גונב מבורא עולם ואתה לא תהיה בגאולה. שמעת? לא תתרום, לא תעשר, לא תהיה בגאולה. לא חיים אומר. הבורא אומר. אני חושב לנסה לשכנע מישהו, זה בא לזכות אתכם. לזכות אתכם, כי בכסף הזה מכאן ניתן להקים אפיק שידור, צריך מיליונים, אין מה לעשות. ואתה חייב לעשר. לא הסרת כל השנה, שלא תבוא בראש השנה, משה, זה ראש השנה, זה המשפט שלך. יגידו לך, גנבת 100,000 שקל. או, סתם דוגמה, לא השארת כשהרווחת 1,000,000. לא השארת, גנבת. אתם יודעים, במע"מ, להבדיל, כן, יש אותו עיקרון. כשאתה לא משלם מע"מ, נגיד, אתה עוסק מורשה, אתה נאשם בגניבה. אתה לא נאשם בזה שהעלמת מס. ועוצרים אותך, זה פלילי. יש להם מחלקה מיוחדת לפלילי, כי גנבת. הוא אומר לך, 17%, לא שלך. אתה לא יכולת לשים אותם אצלך ולא לשלם אותם. זה פשוט לא שלך. אז או שאתה משלם אותם, או שאתה הולך לבית סוהר, תחליט. אז אותו דבר פה, הבורא אומר לך לגאולה, אומר לכם, תאסרו, אני הופך אותך לעשיר. אז עשיר זה קודם כל בדעת. עשיר, בטח ובטח בכסף. לא שווה לך עכשיו ללכת עם בורא עולם, זאת אומרת, להציט המעשות, אם יש, אתם יכולים, 1,000 איש, לקחת 10% לבורא עולם, ישנו הרבה, כמו שאומר ניסים, מה שאומר חיים, ישלמו 50% למס הכנסה, 17% למע"מ, ובחיים לא ייתנו לך תרומות ומעשרות. יגיד לך, אני שמעתי פה, ביטוח לאומי, את יודעת, אתה יודע, יש לך קופה, אתה עומד כל היום בשמש, בכותל, לא יודע איפה, בבית כנסת בחוץ, מסכן, באמת מסכן, עומד והקופה מקשקשת עם השקלים. בסוף היום יש לך 100 שקל שאספת בבושה ובאיזה 10 שקלים אתה מוציא, נותן לעני אחר, נותן למעשר אחר, נותן לזיכוי רבים. זאת אומרת, אין פטור לאף אחד. אל תספר לי שאתה ביטוח לאומי, אל תספרי לי שאת אין לך מה לאכול, הכל שקר. השם אומר לך, אתה תבחן אותי, אבל אני נותן לך לעשר. אתה משקר כשאתה לא מעשר. אתה יותר מזה, אתה גונב. אבל אם אתה מעשר, אתה מוכיח שאני איתך, אבא. אני איתך עם הבורא. אני מעשר. הגאולה בשבת הגדול קראנו. תקשיבו טוב. במה קבענוך? שואלים, אתם רוצים לדעת במה הקיבעון שלכם? למה אתם מקובעים במקום ולא נגלים? המעשר והתרומה. שואלים אותו במה נשוב? תעשו ותתרמו.
ובטח אם אתה תורם פה לחלבן, לשליחות, לעשות פה את כל המצוות הכי גדולות שאפשר לעשות בעת הזו, להילחם בסיטרה ממש, אז אתם חסרי זכויות וחסרי שכל. לא אתם מי שכמובן לא מעשר. ותדעו לכם, עכשיו חודש, אתה לקחת שנה אחורה, לא הסרת כל השנה, כמה הרווחת? 7,700 כפול 12, כמה זה? 8,400, מחר לחשבון בנק. מחר, מחר, מחרתיים, יום ראשון, יום שני, גם אתם חייבים בקמחא דפסחא. זה קמחא דפסחא, זה גם סוג של תרומה. תפארו את מה שמזכה אתכם. אנחנו בדברים האלה נדע להציל עולם מלא. עם הנחש נלחמים בשיטה שלו. השיטה שלו זה כסף במיליארדים, אנחנו נלחם איתו במיליארדים. אמנם בכסף קטן, כי אנחנו דוד המלך עם חלוק, נחל. אבל פה נמצא הפתרון. אתם רואים מה שהוא כותב? במהרה זה בכללה. אתם נערים, הכללה שפוקטת אתכם זה שאתם לא מעשרים. ואותי אתם קובעים, הגוי כולו, הביאו את כל המעשר אל בית האוצר ואיתרת בביתי, ובחנוני נא בזאת, אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די, וגערתי לכם באוכל ולא ישחית לכם את פרי האדמה, ולא תשקה לכם הגפן בשדה, אמר אדוני צבאות. ואשרו אתכם כל הגויים, כי תהיו אתם ארץ חפץ, אמר אדוני צבאות. חזקו עליי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם, מה נדברנו עליך? ואמרתם, שב עבד אלוהים, ומה בצע כי שמרנו משמרתו, כי הלכנו כדורנית מפני השם צבאות, ואתה אנחנו מאשרים זדים. אתם היום משלמים מיסים לביוב. משלמים לכל הזבל שיש בעולם, ולא שמים למקום שהכי חשוב בעולם. איך יכול להיות? איך יכול להיות? אומר לכם, כל הכללות, וגם אומר, ואתם בונים, ואתם אנחנו משרים זדים, גם נבנו עושה רשעה, גם בחנו אלוהים והימלטו. התשובה האמיתית. אז נדברו יראה אדוני איש את ראהו ויקשב אדוני וישמע ויכתב ספר זיכרון לפניו. הוא עכשיו רושם את כל התורמים בספר, ובטח ובטח בשידור של החלבן הזה, בטח ובטח. ליראי השם ולחושבי שמו, והיו לי אמר השם צבאות ליום אשר אני עושה סגולה וחמלתי עליהם. כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו, ושבתם, וראיתם בן צדיק לרשע, בן עובד אלוהים לאשר לו עבדו. כי הנה היום בא בוער קטנו, והיו כל זדים וכל עושה רשעה, קש ולעת. אותם היום הבא, אמר השם צבאות, אשר לא יעזוב להם שורש וענף, וזרחה לכם יראה שמי, לכם אלה שיראה השם. שמש צדקה, כל אלה שאוזרקו, כל אלה יש לכם צ'אנס עכשיו לקום ולהציל את עצמכם. תעשרו ותתרמו. כי יש לי בתוך השמש שמעלימים פה מרפא בכנפיה. ויצאתם ופשתם כעגלי מרבק. ועשותם ורשעים כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם, כל הביוב, כל הביידנים יהיו אפר, תנסו את הבורא, זה מלאך צבאות כותב, הוא אומר תנסו אותי, בחנו נינה בזאת, רוצה אתכם בנים ובנות שלי, שאתם מקלים קודם כל את הפחד הפנימי, ואת הקמצנות, ואת הרוע הפנימי הזה, שלא נותן לך לאסר, אתה רואה בן אדם, אתה מקשיב לו שנתיים, הציל לך את החיים, יש אחד פה, רובן בנימיני, שאתם חייבים לשמוע סיפור מגעיל שלא היה כמוהו.
אני לא רוצה לפתוח את זה עכשיו בחג, אבל אני אפתח לכם בקרוב. אתם לא תאמינו על איזה רשעות יכולה להיות בבן אדם. אתם לא יכולים להאמין, ואני הולך להפיץ את זה בכל העולם, שידע. אם הוא לא יעשה תשובה עוד היום. ותדע לכם עכשיו, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל, חוקים ומשפטים. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. זה מה שפתחתם את הדלת, זה מה שאתם מתחננים, זה מה שאתם רוצים, גאולה. בדברים קטנים אתם קונים גאולה. אבל הבדיקה שלכם, אתם רואים, הכי קשה לכם להוציא כסף. הכי קשה לכם. תרוויחו 100,000 שקל, לא תוציאו 10,000. תרוויחו מיליון, לא תוציאו 100,000. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? מלא, אתה יודע, אנשים באים, לא, ראו אותך פעם, פעמיים, בסדר, לא, לא בעניין. אבל באים, עולים להר ציון, באים, אתה יודע, אתה לא מאמין, זורקים לך 100 שקל, 200 שקל, אתה אומר, תגידו, אתם מבינים את החייבים לעשר? אתה לא מרוויח 1,000 שקל בחודש, מה אתה נותן 100 שקל? ככה בא לך? אז אל תבוא אליי. אל תבוא לי 100-200 שקל, אל תבוא לי, אני לא רוצה. תבואי מעשר כי אין לנו זמן. אין לנו זמן. צריך הרבה כסף בשביל לחסל את האויב שעומד בדלת. והשם מבטיח לך כאן, אומר לך, תעשר. קודם כל, אני אשאיר אותך. דבר שני, כל הסונים שלך, כל הצרות שלך, הכל אני מחבל לך ברגע. הוא אומר לך, כל הגאולה נמצאת במעשר ותרומה. מה אתה רוצה יותר מזה? קראת את זה בשבת, אם אתה אילם, עיוור, לא רוצה לשמוע, לא רוצה לדעת, אל תבוא לכאן. אל תבוא, היא לא צוחק. מה זה פה? עזרה סוציאלית? אנחנו בעיצומה של מלחמה קשה להציל פה חיילים שמתים על כלום. כי כל מה שאמרתי פה בשיעורים האלה, הכל ניתן ויש לנו הוכחות. אבל אתה צריך כסף, אתה צריך לקחת בשיטה שלהם, משרדי עוכרי דין. אני יודע שהכל מכור, אל תענו לי. אבל עצם הניסיון בשמיים, ברגע שיעבדו את הדין, בשמיים יתנקמו בהם. יבואו ויגידו, מרססים אותנו וזה הורג, אז יבוא השופט, ימצא קומבינה, יביא מומחה מזויף. בשמיים רואים הכל. רואים את התורם, רואים את המעשר, רואים את המעשרת, רואים את הכוונה בלב, רואים שאנחנו ניסינו. ועשינו. אז למה אתם לא חלק מזה? למה? אתה חייב זוג, אתם בעל ואישה, מרוויחים בלי עין הרע, אתה 20,000, 2,000 לא שלכם. לא שלכם. כמה זה בשנה? 24,000? מחר בחשבון בנק, 24,000. איפה בת שבע? תעלי בבקשה. או חיים, תעלה בבקשה עוד פעם לאן תורמים. כל פעם שאנשים יקלטו, פה תמונה הגאולה. פה, אני לא אומר לכם את זה סתם, אתם תראו מעשים, אתם תראו ממש איך יד יוצא החג, יהיה כסף ישר, תביעות על הריסוסים. עכשיו אנחנו יודעים שהכל מכור, אל תתבלבלו. אבל בשמיים, בשמיים, מה עשיתם? למי התפללתם? למי הנחת תפילין? הקדוש אומר לך, בחנו נינה בזאת. לא חיים עיקר אומר. לא, לא אני. כל השאר שאתם מעשרים להם, יכולים להיות מסכנים, אבל הם לא חשובים בזמן הזה. ויש אנשים שפה נמצאים, אומרים לי, תשמע, אני מעשר כבר לאו. תגיד לי, אתה דפס, מה אתה בא אליי בכלל אם אתה מעשר לאו? אני צריך שותפים לדרך, הקדוש ברוך הוא בא לפה לראות שאתה חלק מהעניין, תגיד למסכן לאו, קח 100 שקל בינתיים, אל תדאג. הקדוש ברוך הוא זן לכולם, הוא בוחן אותך במעשרות ובתרומות שלך, אין לך מה לדאוג. ההוא שהפסקת לתת לו, או הבית כנסת שהפסקת לא ייפגע. מי שהציל לך את החיים, אליו תשמע. אני שומע את זה, זה פשוט, אני לא מאמין למשהו שמה, יש בחורה אומרת לי, שמע, הצלת לי את החיים, אני לא יכולתי, הצלת לי את החיים, גם הרובן הזה, משודר, מצולם, הצלת לי את החיים. אחרי יום, למי היא מעשרת? אני אומר לה, תשמעי, תעביר את המעשרות שלך, את מרוויחה. אומר לי, לא, אני פה בבית כנסת, לא נעים לי מהבית כנסת. דפוקה,
זה בשמיים, יחזירו לך את המחלה, מה את לא קולטת? אם את כזאת תפוקה, יחזירו לך, מחר עוד פעם תהיה לך את אותו סיפור. טיפשים מטופשים, טיפשים מטופשים. לא מבין, הרובן הזה, אתה חושב שהולך לצאת לו משהו טוב ממה שהוא עשה? עוד לא פירטתי את הסיפור, יש לו עוד זמן לעשות תשובה עד סוף פסח. הצלת לו את החיים, אז החיים שלך שווים? לא מבין את זה, לא קולט. בן אדם יושב, מרוויח 20,000 שקל בחודש, 17,000. תגיד לי, אתה דפוק? אז למה אתה לא מעשר? מי שיציל לך את החיים, אתה צריך לתת לו כל, באופן אישי, לא חוץ ממעשר, אני יוצאת את החיים. אבל אתה רואה, באת בהתחלה, חשבת שאתה בא לעזור, נותן, בסוף יצאת, נחש צפה, די. אתה מתעסק עם בורא עולם, אתה מתעסק עם דברים גדולים שישביטו ולא ישאירו לכל אלה שמתחכמים. אני פשוט אומר את זה מחמלה עליהם, לא מחלילה, לא נקמה ולא כלום. חומל עליהם, אומר להם, תצילו, תתאפסו על החיים שלכם. וכל אלה שבגדו וכל אלה שהיו פה ופגעו ועשו ונמלטו וברחו, לא רוצה להגיד לכם במה הסתבכתם, בזה שבגדתם, בזה שברחתם. אבל אני רוצה להשאיר את החג באווירה אופטימית, אני פשוט הייתי חייב, זה לא בא לעצר למישהו, אלא בא, אנחנו רוצים גאולה. אנחנו רוצים שהעסק הזה יזוז, והוא לא יכול לזוז בלי כסף. לא, לתת לבן משפחה זה לא נחשב מעשר. לא נחשב מעשר. אני אגיד לכם מה לא נחשב מעשר. קודם כל, שאתה מקבל משכורת, 10% לא שייכים לך. עכשיו, למי הם מעשרים? מה הדרגות הכי גבוהות שיש במעשרות? הדבר הראשון, זיכוי הרבים, זה דבר ראשון. מי שמזכה רבים, דבר ראשון לפני כולם. ובן משפחה, זה כאילו, אתה נותן לו, הוא חייב לך את מה שאתה נותן לו. זאת אומרת, יש יחסי גומלין. ואתה גם מרגיל אותו לא לעבוד. זאת אומרת, אם אתה נותן לבן שלך, או לזה, זה לא נקרא מעשרות. זה לא נקרא. זה פשוט יותר אמא שנותנת לבן, או אבא שנותן לבן, או לאח, או לדוד, שאפילו שבמצב דחוק, זה לא נקרא מעשרות, כי יש פה יחסי גומלין, זה סוג של הלוואה גם. אז לכן אני אומר שתדעו, במעשרות, אנחנו מדברים כרגע, גם אם אתם נותנים למקום אחר, המעשרות זה, והתרומות הם הגאולה עצמה. אם את או אתה מבינים שאתה בזה שאתה מעשר, במיוחד למי שמציל חיים, במיוחד שהוא אומר לך שליח החלבן, אז תדע לך, אם לא שמעת מחיים, אז אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, תמשיך לעשר למי שרצית, אבל אם שמעת, אתה כבר צריך לשנות פוזיציה. כי לא סתם השם כיוון שאתה תשמע או את תשמעי. אז לכן, יש פה חשבונות בנק, שהקמנו גם עמותה, שרק צריך עוד, אם אתם רוצים, מי שרוצה, טוב, אני אדבר על זה בשיעור אחר. עכשיו תראו, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם פן אבו, והקיתי את הארץ חרם. יש פה הבטחה ויש פה עזרה. אם אתם לא עושים את זה, הבורא ככה כותב. פן אבו והקיתי את הארץ חרם. אני כבר יקה שמה שאתם חשבתם עד עכשיו זה רק העזרות של הזיקוקים. אני הולך לתת פה מכה אמיתית. לכן השם מזהיר, הוא אומר אין עונשים אלא מזהירים לפני זה. אין לא קצרה יד השם מהושיע ולא כבדה אזנו משמו. תקשיבו, יש לנו פה
זמן, תקופת זמן, קצרה מאוד. אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמה, מלחמה פסיכולוגית, מלחמה ששוחקת פה בפחדים ובמחלות ובמתים שהיא גורפת כל יום וכל שבוע. מאחינו, מבנינו ובנותינו, אל תגיד לי זה לא יקרה. אתם רואים לבד את המחיר, אתם רואים את מה שקורה, ואין אף אחד שבא, גם בין הרבנים ומיניהם, שאומר בואו נדרוש את השם. איך דורשים את השם? תזכרו שמשה היה חייב להבין, תשמעו את השידור הזה מההתחלה, היה חייב להיות חלק מהפרעו עצמו. כשבפורים, המצווה הגדולה של פורים היא לקחת את עצמך, לדפוק בקבוק יין ולאבד את המחשבה, עד שאתה לא תבין מימינך ומשמאלך, עד דלא ידע. זאת המצווה הגדולה של פורים. למה? איזה מצווה זאת? לא לדעת כלום, להשתכר. אומר רבי נחמן, ראשית התכלית ותכלית התכלית היא שנבין ונדע שכל מה שאנחנו יודעים, אנחנו לא יודעים כלום. ואז מה הוא אומר לך במצווה של פורים? עד שלא תדע להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. זאת אומרת, זה התרומות לעילוי נשמת, אבל התרומות, תבקש מעשרות, אני אומר, אני אכתוב לך, אנחנו תביא את הפסוק הזה של המעשרות שתלויה בהם הגאולה, וזה התרומות והמעשרות היא להציל אנשים ולעילוי נשמת. זה לא שיחשבו שזה הולך לעילוי נשמתו, הוא אמר לי רק במקום, כך הוא בא לבית הזה ואמר לי, במקום שלא יאמינו לך, שלא ילכו איתך, תגיד רבי חיים כהן, החלבן שלח אותי. אז אני אומר את מה שהוא אמר לי להגיד. לכן התרומות והמעשרות הם להצלת עם ישראל נקודה, והם מפתח הגאולה, ואתה תצטט את השורה הזאת, אני אכתוב לך את זה, ואת זה תכתוב. אני אתן לכם, תפרטו את כל החשבונות שאפשר, יש לנו ביט ויש את הדבר הזה, בקיצור, לשם לשלוח. יהי השם בעזרנו ובעזרכם, בעזרת השם, אנחנו בסך הכל עושים שליחות, עושים פעולה. לא באנו פה לשום דבר אחר, חוץ מלהביא תורה ועוד תורה ועוד תורה ולגאול ולהיגאל. אתם לא רוצים לגאול ולהיגאל, אז תזכרו מה אומר לכם. פן אבוא, והקיתי את הארץ חרב. אנחנו נמשיך בשיעורים האלה, אני אשתדל לעשות בלי נדר, בעזרת השם, אם ירצה השם, כמה שיעורים במהלך החול המועד, גם בשעות הבוקר תעקבו, שעות היום, נדבר על הסודות שבתוך ההגדה עצמה, למרות שגם היום דיברנו על הרבה סודות, ויהי השם בעזרנו ובעזרכם, ובעצם כמו שפה כתוב, תעבירו את המעשרות, תעבירו את זה עכשיו, עכשיו. קמחא דפסחא, תרומות, מעשרות לבניית אולפן, לזיכוי הרבים, להצעות משפטיות נגד המערכות האלה, להוציא את האמת לאור, להתנדבו, תבואו לעזור, תהיו חלק מהעסק הזה. צריך להפיץ, זה עולה המון כסף להפיץ לעוד אנשים, לעשות שיתופים, קשה לי איתכם. אז מה? אז באמת שהשם יעזור לכולם. תבורכו בכל הברכות שכתובים בספר התורה הזה. אמן, כן יהי רצון. חג שמח לכולם, חגים וזמנים לששון ולשמחה. תהיה ברכת השם עליכם, על בניכם ועל בני בניכם ועל כל משפחותיכם, כל אלו שעוזרים ובאים ונותנים. תעשו שיתופים, השידור הזה אפשר לראות גם לא בשידור חי. הדברים מדברים בעד עצמם.
תעבירו, תעבירו אותם מעשרות, זה דחוף, זה חשוב, זה להציל כל יום עוד אחד ועוד אחד. וזה עובד, זה הבטחה אלוקית. לילה טוב לכולם, חג שמח, השם ישמור את כולם.